שאני לא אפריע אחר כך. כי משה הוא חבר שלנו, והוא ידבר איתנו היום על השאלה מי הקים את המדינה? בן גוריון? בגין? או הלל קוק? הוא גם יסביר למה השאלה חשובה. ובדיוק דיברנו אתמול משה ואני, והוא אמר דבר מאוד נכון. בגין ובן גוריון הוא נישאים על שפתי קול, ועל הלל קוק לא מדברים מספיק. אז באיזשהו אופן נילי, זה סוג של הומאז' קצת, אני חושבת, נכון, משה? כן, זה מה שאני עושה בחיים, מה שאני אומר. על זה אנחנו... לא, אני עושה בחיים, עוסק בהלל קוק, זה מה שאני עושה. חשבתי שאתה עוסק בלתת הומאז', אז שם רציתי... אז אנחנו מאוד שמחים שאתה עוסק בהלל קוק, ואנחנו גם מתכבדים שנילי יושבת כאן איתנו היום במיוחד, ומשה, בבקשה. מפריעים לך? כן. יגאל, אל תפריע. ביקשתי רשות דיבור. עוד לא, אתה רוצה... אתה רוצה לפני כן בבקשה? הוא רוצה להכעיס. משה, אני לא אתן שיכעיסו אותך. בבקשה. אתה כבר להכעיס? טוב. יאללה. אוקיי. בבקשה. קודם כל, תודה רבה על ההזדמנות. אנחנו עכשיו בשמונה, תשעה חודשים אחרי הסרטון ההוא, כן, זה לא יהיה משהו דומה, לא מבחינת כמות הצפייה וגם לא מבחינת הרוגז שזה יעורר. אבל הוא קצת יעורר רוגז, אני מניח מזה שבכל זאת... נקווה, בדיוק, אני מקווה, כאן אני מקווה באמת. אני רוצה להתחיל, השם של הסרטון, השם של ה... הרצאה שבחרתי בה, ממש זרקתי אותה בצורה אקראית שדיברתי עם יחיל בהתחלה, אבל אני, ככל שאני עבדתי עליה, היא נראתה לי יותר שם בכלל לא רע. אז שלושת האנשים האלה, אגב, לגבי בן גוריון ובגין, אני, מה שאני רוצה להראות, שגם בגין לא מוערך כראוי כחלק בהקמת המדינה, וגם את זה אני רוצה לומר, אני גם רוצה להראות שהיו חילוקי דעות עמוקים מאוד בינו לבין הלל קוק, כל הדברים האלה הם כמובן דברים נכונים, אבל בעיקר אני אתרכז בהלל קוק, מפני שהוא, אנחנו יושבים כאן אצל אגסי, אז השם שלו עולה כמעט בכל פגישה, אבל עדיין אנשים לא כל כך יודעים מה בדיוק הבן אדם הזה עשה בסיפור הזה של הקמת המדינה.
אני רוצה להתחיל, והנושא המרכזי יהיה הוועד העברי לשחרור לאומי, הוועד שהקימה אותה קבוצה של אצ"ל, שנדבר עליה עוד מעט באמריקה, שאחד מהם היה, אחד האנשים שם היה ארי ז'בוטינסקי, והבקי נמצאת כאן אגב? אוקיי, אני רוצה להתחיל במשל הנמלה, בקרה שאני מדבר על משל הנמלה, אני נזכר פשוט בבקי, שראיתי שהיא עבדה גם על העניין הזה. המשל הנמלה של ארי ז'בוטינסקי זה משל מאוד מעניין, והוא קצת ימין ושמאל, תסלחו לי, אבל יש כאן בכל זאת הדברים. כאשר ארי ז'בוטינסקי, ארי ז'בוטינסקי כמובן הבן של ז'בוטינסקי, הוא אומר, קודם כל אני אדם שאיננו שייך לשום מפלגה מן המפלגות הקיימות, וזה לא מפני שאני חדלתי להיות רוויזיוניסט. אני היום בריחוק של זמן רואה את התנועה הרוויזיוניסטית על כל שלוחותיה כגורם הבסיס של השגת העצמאות. יש אצלנו הרוצים לראות את התהליך שהביא לקום המדינה כאין תזמורת פילהרמונית, שבה כל אחד היה לו כלי נגינה אחר וכולם ביחד יצרו הרמוניה שהביאה לקום המדינה, אם כי כל אחד פעל בכלי אחר ובדרך אחרת, אני לא מאמין בסיפור הזה, וכאן מתחיל ממשל הנמלה. יצא לי פעם להגיד את הדברים האלה בכנסת הראשונה, ושם אמרתי, אם אדם רוצה לדעת איך קרה הדבר, איך קרה הדבר, יצא לגינה שלו בחצר ויראה איך פועלת הנמלה. ארבע נמלים מושכות קש, איך הן מושכות את הקש בכדי להביאו אל החור, שמביטים רואים שיש ביניהם שיתוף פעולה, אחת מושכת, אחת דוחפת, שתיים עוזרות מכל צד לאט, ולאט לאט מגיע הקש אל החור. אבל אם תסתכל בצורה יותר מדויקת, הוא אומר, תראה שאין הדבר נכון. מה שקורה הוא שנמלה אחת, זו כשפניה אל החור, היא דוחפת את הקש, כי הנמלה יש לה את הסגולה, והיא לא יודעת ללכת אחורנית, היא יודעת רק להתקדם, והיא דוחפת את הקש נגד התנגדות של נמלה שממולה, וסוחבת שתיים מן הצד שאין סתם תרדה. אבל הנמלה שהכיוון שלה הוא הכיוון הנכון, היא יותר חזקה, אינני יודע למה, יש לה השראה חזקה ביותר, וכך הקש במאמציה היא נגד ההתנגדות של הנמלה שממול מגיע אל החור. והדבר המעניין ביותר זה מה שקורה בסוף. הנמלה שכל הזמן התנגדה, שאותה דחפו כל הדרך, היא הראשונה שמגיעה אל החור, נופלת לתוכה ומביאה את הקש. זה משל ההיא, כן. עכשיו, וזה בדיוק מה שקרה אצלנו. השנייה. זה בדיוק מה שקרה אצלנו, המדינה קמה הודות לנו, לרוויזיוניסטים, המדינה קמה הודות לנו במובן הצר של המילה, נגד התנגדות שקראנו להם השמאל, בסוף היה כמו עם הנמלה, הם נפנו לתוך החור והביאו את המדינה. עכשיו באים הדברים, אני רוצה, הוא אומר משהו לסיכום שעדיין גם חשוב, אני רציתי לפתוח בדברים האלה כדי שלא תהיה בינינו אי הבנה, משום אני היום בלתי מפלגתי ואפילו מוצא את עצמי לאחד ממעריציו של לוי אשכול, שאני ותרן וסלחן כלפי העבר, אני חושב שהתנהגותו של השמאל הייתה קרובה, התנהגותו של השמאל הייתה דבר הקרוב לבגידה, הוא אומר, בקשר לעניין הזה של המדינה. אתה עדיין ז'בוטינסקי מדבר. מה? כן, כן, כן. כן, כן, אבל אני כרגע אומר, לא, אני רוצה... יוסקי, שומר, שומר. אני לא מכיר, אני אגיד לכם איפה, עכשיו, אוקיי. עכשיו, רק רגע, התנועה רביזיוניסטית, אלא שהעבר נגמר, התנועה רביזיוניסטית הייתה למטרה להקים מדינה עברית, מדינה עברית משני צידי הירדן. נדמה לי שהיום אפשר להגיד שהפרינציפ של הרעיון הרביזיוניסטי נקלט ובוצע בחלקה הגדול ואין עליו ויכוח. ביום אין מקום לרביזיוניסטים. אני קודם כל אני רוצה, אני אומר לכם את זה בשביל להראות להם לא כל כך את מי שדחף, אלא את מי שחסם. כלומר, על פי התפיסה של ארי ז'בוטינסקי, שאני לא מסכים, המחלוקת שגם תהיה להילל עם התזה של ז'בוטינסקי, הוא לא על מי שחסם, על זה הייתה הסכמה שהשמאל חסם, אבל על מי שדחף, הילל לא היה רוויזיוניסט, ולכן מה שקורה בין 1944 ל-1948, זה שהתנועה הרוויזיוניסטית, אם אנחנו רוצים למקם אותה באיזה מקום, אז אם הילל היה כותב את המשל, אני עוד פעם, אני מנחס לאותו, הוא היה שם את הרוויזיוניסטים עם הנמלים הצדדיות האלה, שהם מהווים מטרד לכל הסיפור, ומי שדוחף בעצם, וכאן אני, התזה שאני ארצה לקדם במובן מסוים, מכפוף לביקורת שלכם, הגוף שדוחף, זה מה שאני קורא האצ"ל המורחב. כלומר, שני גופים ששייכים לאצ"ל, אחד זה הוועד, שנדבר עליו מיד, והשני זה, זה מה שקורה בארץ המרד. שני הדברים האלה הם הנמלה הדוחפת לנוכח ההתנגדות או האדישות של כל הגופים האחרים. וזה מה שאני ארצה לומר כאן במה שאני
בגדול, זה מה שאני רוצה לומר אותך. אני רוצה, אוקיי, עכשיו אנחנו נגשים לוועד העברי לשחרור לאומי, באפריל 1944, קבוצה של חברי אצ"ל, בעצם המפקדים של האצ"ל, הם היו הקבוצה הבכירה, מי ממייסדי האצ"ל, שנקלט לארצות הברית, ותכף אני אגיד למה הם נקלעו לארצות הברית, מייסד את הוועד העברי לשחרור לאומי. הוועד הזה מחדש בכמה דברים, קודם כל הרעיונות, יש בו כמה חידושים שתכף אני אומר מהם, קודם כל אני רוצה להקריא לכם את מסמך ההקמה, מה שמופיע, אני הולך קצת לתופף בתופים לפעמים, וזה מה שנקרא הכרזה באמת בומבסטית אבל חשובה. רק שנייה, כן, אנו העברים, צאצאי האומה העברית הקדומה, השורדים היום עלי אדמת אלוהים בתוך הקטסטרופה הנוראית של עינויים ומוות אשר נחתה על בני עמנו, מתאחדים בוועד העברי לשחרור לאומי, להקדיש את עצמנו ואת חיינו, להבטיח את ישועתם ועצמאותם של מיליוני שארית בני עמנו הנואשים, הנאבקים למען החיים עצמם בגיהנום הענק של אירופה הכבושה. זה מופיע בכרזה של מסמך ההקמה, שאני מקריא לכם את זה כרגע. עכשיו, הוועד העברי לשחרור לאומי, The Hebrew Committee of National Liberation, מוקם בדרישה להכרה באומה העברית, כאומה לוחמת, תכף נפרט בקשר לעניין הזה. עכשיו, מי היא האומה העברית? האומה העברית היא לא העם היהודי, אלא האומה העברית היא כוללת את היישוב העברי בארץ ישראל, את שארית, את יהודי אירופה כרגע, את יהודי מזרח אירופה, יהודי מזרח אירופה שכרגע נמצא במצב של פליטים, שארית פליטה או איך תקראו להם, הם חסרי מולדת כרגע בעצם, בגלל שמזרח אירופה כבושה על ידי הנאצים בסופו של דבר, או בחלקה הגדול עדיין כבושה על ידי הנאצים, ואת יהודי המזרח התיכון. ואת יהודי המזרח התיכון. זאת האומה, זאת האומה העברית, הם לא לא אמריקאי, לא, הם לא, בדיוק נקודה, לא מייצגים את ה, הם מדגישים את זה, אנחנו לא מייצגים את יהודי הדמוקרטיות המערביות, שנחשבים כבנים ובנות לגיטימיים של ארצותיהם, אנחנו לא מייצגים אותם, מי שמייצג אותם זה הממשלות שלהם, אנחנו גם נציל אותם אם אנחנו לא נמנע מהם הצלה או עזרה, אבל אנחנו לא מייצגים אותם, יש להם נציגים, אגב, הם יכולים להצטרף, הם גם יכולים להצטרף, מה? נציגים ב-43? ממשלות דמוקרטיות ב-43? הם חושבים שממשלת צרפת היא מייצגת יהודי צרפת. רגע, קודם כל לא נכון, יש ועד בצרפתי, הוועד הצרפתי לשחרור לאומי באמריקה, שהוא מייצג את צרפת, אז יש, כן, דגול, כן, אז לא, לא, על זה הם עומדים. אגב, נכון, תוך כדי ביקורת אגב, הם אומרים שהמצב של, יש, אי אפשר להיכנס, חבר'ה, אני אומר את זה כל הזמן, צריך להקים מכון שיעסוק אך ורק בפעילות של האנשים האלה. מכון, ואני לא חושב שהוא עדיין יוכל למצות אותה. אי אפשר, אני חייב להיות קצת מסודר, מרוכז, אחרת אנחנו פשוט נתברבר. אז לכן הם לא, עכשיו הרעיון אגב, הרעיון הזה אגב מופיע אצל הרצל. אותו רעיון שאני מדבר עליו, מי הם היהודים של הרצל? היהודים של הרצל הם לא יהודי האמנציפציה, הם יהודי רוסיה, מזרח אירופה והמזרח התיכון. כן, זאת נקודה חשובה אגב, ואחד מאנשי הוועד, ארי ז'בוטינסקי מודע לזה, הוא אומר את זה גם. הרעיון שלנו בעצם, הרצל הוא רעיון של הרצל. התפיסה שלנו דומה לתפיסה של הרצל, מבחינת מהי האומה. מה זה צפון אפריקה? המזרח התיכון, יהודי המזרח התיכון, לא. עוד פעם, הרעיון הוא, צפון המזרח אפריקה זה לא המזרח התיכון. הרעיון הוא שאותם יהודים שאין להם מולדת, מה? אין להם מולדת, כלומר... יש לו קושי, הוא מדבר על המגרב כמזרחים ועל פולניה כמערבים. מזרח אירופה, לא, לא, מזרח אירופה, מזרח אירופה, מזרח אירופה והמזרח התיכון. הרעיון הוא שאותם יהודים שאין להם בסופו של דבר מולדת באופן העמי, שלא משולבים, אין להם לאומיות. היהודים המערבים יש להם לאומיות מוכרת, והם מוכרים על ידי בני אומותיהם, עוד פעם, בהסתייגויות, כן, היהודים במזרח אירופה לא היו, מזרח אירופה לא יצרה מדינות לאום אזרחיות, והיהודים שם היו מיעוטים לאומיים, אגב באופן פורמלי, בהסכמי שאחרי, נו,
אחרי מלחמת העולם הראשון, המוכרים היהודים כמיעוט לאומי, בפולין, ברומניה, בכל מיני. אבל מאיפה אתה לוקח את ההגדרה שזאת האומה העברית לפי תפיסתם? הם אומרים את זה. איפה, מה הם אומרים? מה שאמרתי. הוא מצטט את מה שהוועד מצביר. מה שהוועד מסביר, מי האומה העברית. זה הצהרת הוועד להקמתו. כן, הם אומרים, אנחנו מייצגים את היהודים האלה. מי המנסח? זאת כן, זאת שאלה מצוינת. מי לדמר לי יחד? כן. יש שני אנשים שכותבים את העיקר, אחד לדעתי החלק שאותי יותר מרשים, כלומר החלק הדקלרטיבי בקודם זה הלל כותב. החלק של מרלין הוא יותר בכיוון של רפלקסיביות, של פילוסופיה, של אבל החלק של דיכוך. כן, החלק הדקלרטיבי, החלק המדיני, הצהרות המדיניות וכל הדברים האלה, לדעתי נכתבו על ידי הלל, הן חתומות לפחות על ידיו. כלומר, צריך להבין, המסמכים חתומים, המסמכים פשוט חתומים, הם חתומים על ידיו. אחת הבעיות שלי כמובן, זה שאני לא מסודר, ואיך תדע איפה המסמכים האלה שקראתי אותם פעם, זה סיפור אחר, אבל זה הרעיון בקיצור. עכשיו, אז זאת האומה העברית, תכף נראה מדוע חשוב להגדיר אומה עברית. אז השחרור של האומה העברית בהתחלה הוא כפול, צריך לשחרר אותם מעול הנאצים מצד אחד, ולשחרר אותם מעול הבריטים. כלומר, יש לנו כאן מערך של שירות כפוף, וזו המטרה של הוועד. עכשיו, מה החידושים? עכשיו, רגע, אני אגיד כמה מילים, עוד פעם, על האנשים עצמם, מלבד אז הגרעין שנמצא שם באמריקה, והם משתנים כל הזמן, אני מודה שאני לא מצליח לכנס אותם. יש כל מיני אנשים שהם מצטרפים בעתיד, אני אזכיר כמה שמות שהם היו קרואים. יש יצחק בן עמי, הלל קוק, אריה בן אליעזר, אלכסנדר רפאלי, שמואל מרלין וארי ז'בוטינסקי, אחר כך יש קפטן ירמיהו אלפרן, יש, עתיד להצטרף אליהם בן הך באיזושהי צורה, אף על פי שאני אף פעם לא יודע אם הוא היה חבר פורמלי בוועד או שהוא הסתובב שם. הוא לא היה חבר. הוא לא היה, אוקיי, אבל הוא הופך להיות דמות דומיננטית, כן? שהספר יצא, כשהספר יצא אני יכול להיות יותר מדויק, אבל זה פחות או יותר הגרעין הבסיסי של הוועד. בראש עומד הלל קוק, שמאמץ, בגלל בן למשפחת הרבנים המפורסמת, שמאמץ לו את השם פיטר ברגסון, בכדי שלא, הפעילות שלו לא תעורר תגובה נגד בני המשפחה שלו בארץ ישראל. ואז הקבוצה הזאת נקראת קבוצת ברגסון, נערי ברגסון, או הנערים, בגלל, אגב, אחד הדברים המדהימים בכל הסיפור הזה, שאנחנו מדברים על אנשים שהם בשנות ה-30 המוקדמות שלהם, זה לדעתי תופעה פשוט מדהימה, שאנשים עם יבול פעילות ויבול מדיני כזה, ותכף אנחנו נדבר על זה, יכולים, בגיל כזה יוכלו ליצור את זה, כן? אני כבר אחרי גיל פרישה, כמו שאמרתי בשלטון הקודם, אני כבר אז, ורק עכשיו אני מתחיל להגיע לאיזה שהן תובנות שקשורות למה שהאנשים האלה תפסו די בצורה טבעית, וזה גם כן אחד הדברים המעניינים בכל הסיפור הזה. אוקיי, עכשיו מה החידושים בהקמת הוועד? מה הדבר המכריע? הדבר המכריע שהוועד קם במובן מסוים כממשלה גולה. כלומר, הטענה שלהם שהם הממשלה הגולה של הלאום העברי. כן? ובהנחה הזאת זה אבל מהסיפור של היוזמה החד-צדדית. כלומר, אנחנו, עכשיו, מה זה הרעיון של היוזמה החד-צדדית? הרעיון של היוזמה החד-צדדית זה, הרעיון הוא שאנחנו מקימים מדינה, נלך שני צעדים אחורה. התנועה הציונית כלואה במשוואה בין שתי מלחמות העולם. במשוואה היא משוואת המנדט. על פי התיאוריה של המנדט, המדינה היהודית, שהיא מנדט, קודם כל השלטון בארץ ישראל הוא שלטון מנדטורי, זה חשוב מאוד, והשלטון המנדט... המנדט של חבר הלאומים. כן, מנדט של חבר הלאומים. אגב, זה משמעות הדבר שמבחינת החוק הבינלאומי, ארץ ישראל היא לא קולוניה בריטית, זה נקודה חשובה מאוד. כן, אני לא, עוד פעם, אני לא אוכל להסביר למה היא חשובה, אבל היא תקנה סופר חשובה גם מבחינתם של ה... זה, היא לא קולוניה, אלא שלטון מנדטורי שאמור להגיע לעצמאות בעזרתו של, זה מנדט מסוג A, מה שהם קראו, מה שחבר הלאומים קרא, שאמור להגיע לעצמאות עם עזרה בריטית, כלומר הבריטים, התפקיד שלהם הוא לעודד, מה שנקרא בכתב המנדט כתוב, לעודד התיישבות צפופה, הגירה והתיישבות צפופה של יהודים, ולהביא את ארץ ישראל לשלטון עצמאי. אבל המשוואה, הכלש במשוואה הזאת, זה
מי שקובע מתי תהיה עצמאות, זה לא העם המשתחרר, כרגע אני לא מדבר על המשתחרר, אלא מי שקובע מתי תהיה עצמאות זה השלטון המנדטורי, או אם תרצו חבר הלאומים, כלומר הקביעה, הקביעה היא לא ניתנת ל, ל, אין יוז, לא, לא ניתנת ל, וכאן מוצג הרעיון, כאן מוצג הרעיון של הכרזה עצמית, כלומר יוזמה עצמית, שהוא צמוד לרעיון השחרור הלאומי, כלומר השינוי, האנשים האלה מציגים גם רטוריקה שונה לחלוטין מהרטוריקה הציונית הקלאסית, שרואה בשלטון הבריטי הוא שלטון כיבוש, שצריך להשתחרר ממנו. זה לא קיים בתנועה הציונית, בעצם אפשר את אולי אבא אחימאיר, שאולי עליו גם צריך לעשות איזה פעם משהו, הוא הראשון שמתחיל לדבר על הבריטים ככובש, אבל הטענה שהבריטים כובש לא קיימת בתנועה הציונית, בגלל העניין של המנדט, אפילו אגב, ז'בוטינסקי גם, צריך להגיד, ז'בוטינסקי קלו באותה משוואה, והחלק של המרד של הקבוצה הוא מכוון גם כן נגד ז'בוטינסקי, מפני שגם הוא קלו באותה משוואה, במשוואה של המנדט, כלומר שמי שיכריז על המדינה זה לא יהיה העם המשתחרר, בעצם שז'בוטינסקי לא משתמש, לא משתמש בזה, הם מתחילים להשתמש לצד הדבר הזה בתואר של, ברעיון של שלטון כיבוש, כן? זה שלטון כיבוש, ולמה הוא שלטון כיבוש? מפני שהוא הפר את תנאי המנדט. ז'בוטינסקי ידע שהבריטים מפרים את תנאי המנדט, אבל הוא חשב שהם יחזרו באיזושהי צורה בתשובה אולי. הם אומרים, הסיפור נגמר, האנשים האלה, הם, הבריטים מהווים מכשול, ולכן צריך למרוד בהם. כן? זה הרעיון של ה... זה הרעיון של ה... והרטוריקה משתנה, הם מתחילים להשתמש ברטוריקה של שחרור לאומי, שלטון כיבוש, לא רוצים להשתמש במילה קולוניזציה או התיישבות שמשתמשים בה, אלא המשתמשים שהם רואים רפטריאציה, כן? המינוחים, והם רטוריקה של, של מאבקים קולוניאליים, אנטי קולוניאליים. אגב, צריך להגיד את זה בצורה כללית, מאבקים לשחרור לאומי יש באירופה במאה ה-19, זה לא דבר חדש, אבל אנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים על מאבקים אנטי קולוניאליים ישירים, זה דבר שמתחיל רק אחרי מלחמת העולם, אנטי קולוניאליים, במובן של הקולוניאליזם האירופאי המאוחר, כן? הם מתחילים רק אחרי מלחמת העולם השנייה. לפני כן, התזה השלטת היא בדיוק התזה שז'בוטינסקי והסוכנות הצמדו עליה, שבמידה ויקומו מדינות, כן? יש כאן תזה, הם יקומו במסגרת עדיין של האימפריה. כלומר, תהיו מדינות חסות. זה, גם ז'בוטינסקי בגדול מחזיק, הרעיון של הרפובליקה, של המדינה העצמאית לחלוטין, מופיע במאבקים בשחרור לאומי, רק אחרי מלחמת העולם השנייה, ואני חושב שאחד הדברים שצריך לבדוק זה מה הייתה ההשפעה באמת של הרעיונות של המרד של האצ"ל או של השחרור שנעשה כאן על הקולוניאליזם בכלל. אני חושב שההשפעה הייתה מכרעת על האימפריה הבריטית. אני חושב שכאן התחילו להחריב או אפילו סיימו להחריב את האימפריה הבריטית במרד שהיה כאן, אבל זה כרגע לא רלוונטי למה שאני רוצה להגיד. אז כאן מופיע הרעיון של היוזמה החד-צדדית, הרעיון של היוזמה החד-צדדית, שאנחנו, העם המשתחרר, העם העברי המשתחרר, הוא יכריז על, הוא יכול להכריז על עצמאות, כן? וזה רעיון, עכשיו, זה הרעיון שאני רוצה אחר כך, אני אגיד אותו עכשיו מפני שאני אומר אנחנו נפליג על מחוזות, אני אגיד לכם כבר, זה הרעיון, ברגע שזה נקרא, חשבתי על משהו ספרותי, אקדח שמופיע במערכה הראשונה יירה במערכה השלישית, זה רעיון שמופיע, זה לא אקדח, שבעצם הרעיון הזה נותן הרבה אקדחים, לא רק אקדח אחד יכול להיות מופעל במער, הרעיון הוא שאנחנו יכולים להכריז על עצמאות ברגע שהרעיון הזה נזרע, והוא נזרע על ידי הקבוצה הזאת. יש להגיד שאבי הרעיון הזה הוא פינסקר 1881. זה לא ידעתי, באיזה צורה? אותו אמנציפציה. משה הס היה חלום, בעוד שפינסקר מדבר באופן פרקטי. כן, אבל רגע, אוקיי, במסגרת... בובר אומר שזה משה הס. במסגרת איזה מערכת פוליטית אבל, כלומר, כאן יש, אוקיי, אני צריך לבדוק את זה, אני לא... צריכה להיות איזושהי, זו צריכה להיות הכרזה פוליטית, אותו אמנציפציה יכול להיות משהו שקשור ב, אני יודע, היהודי החדש לעומת היהודי הישן או כל מיני דברים כאלה, אני לא בטוח שזה קשור במשהו פוליטי, אני לא חושב על כך פינסקר, אני לא יודע באיזה מידה פינסקר דיבר בכלל המדינה, אני הבאתי שאני פשוט לא יודע. הס דיבר. מה? הס דיבר. הס דיבר על מדינה, מה ירבן, מה תל הסואץ. אוקיי, אוקיי. אני חושב.
משה הס, הוא לא רק רחוב, כן. רחוב קטן. אוקיי, אז הרעיון הזה של האקדח שעבר, הרעיון הזה מופיע במערכה השלישית, הוא מטריד את המערכת, והוא הופך אחד הגורמים החשובים בסיפור של הקמת המדינה. אני תכף מנסה לומר מדוע. קודם כל ברור איך הוא חריג גם ממעטי המנדט. אני רוצה לומר שבאיזשהו אופן, הרעיון הזה אגב מוצג לבגין, לבן גוריון ולוויצמן. לכולם האנשים האלה מציעים לעמוד בראש הממשלה הזאת שתעשה את הממשלה הזמנית. או הממשלה הגדולה, הם כולם דוחים את הרעיון, אף אחד מהם לא מוכן, וזה החל, אבל הרעיון קיים. הרעיון קיים, וכאשר, ואיפה הוא מתחיל להיות בעל השפעה? כאשר, מנסים להצמד למנדט, יש החלטת החלוקה, אבל הבריטים תוקעים את ההחלטה, ולא מאפשרים את כניסתה של ועדת הפיקוח, שאמורה לפקח על עברת השלטון, ואז כל הרעיון מת. אי אפשר להמשיך במסגרת המנדט, נתקעים, ואז צריך להחליט מה עושים, כן? בנוסף, ואז הרעיון הזה הופך להיות באיזושהי מידה דומיננטי, העצל מאיים כל הזמן אגב, למרות שבגין לא קיבל את הרעיון, אבל העצל מאיים כל הזמן, אם שבן גוריון לא יקים ממשלה, אז הם יקימו, וצריך להגיד לכם, אני אומר לכם, הסיפור הזה של הקמת המדינה, לא היה ברור עד השנייה האחרונה אם תוכרז מדינה או לא תוכרז מדינה. אז חייבים להבין את זה. ארי ז'בוטינסקי אומר, אני סולח לבן גוריון על הכל, אחרי שהוא דיבר עליו כבוגד, אני סולח לו על הכל בגלל שהוא יכריז על מדינה. צריך להבין כמה שהם לא האמינו שיכריזו על מדינה. הוא סולח לו על הסזון, הוא סולח לו על כל מה שאני דיבר עכשיו, הבגידה וכל הדברים האלה, אבל הוא הכריז על הקמת המדינה. זה לא היה ברור. ומה שהפך את זה במידה מסוימת, במובן הפוזיטיבי הרעיון של הוועד הזה, הרעיון שמציג הוועד, הרעיון של הממשלה, של היוזמה קיים בשטח, ובמובן הנגטיבי הוא משמש איום על בן גוריון ועל האנשים שמתנגדים, כן? אם אתם לא תעשו את זה, אנחנו נעשה את זה. ואגב, אבל גם בגין, תכף ניגע בבגין, אוקיי. משה, אולי נקודה אחת, היחס על ציר הזמן והאינטראקציה בין הוועד, האצל והלכי. כן, כן, אני אגע בזה. עכשיו, בוא נדבר, כן. קודם כל יש שאלה כאן, שאלה חשובה מאוד, מה היחס בין הוועד העברי לשחרור לאומי לאצל בארץ? אז קודם כל, מה שאני רוצה עוד מעט להראות, שמי שיוזם את המרד בארץ זה הוועד העברי לשחרור לאומי. זאת נקודה, חבר'ה, זאת התגלית שלי. זאת התגלית, לא יוזם. אני אומר, לא ראיתי את זה בשום מקום, זה נאמר על ידי הלל בצורה מפורשת בזיכרונות שלו, הוא כועס מאוד על בגין, שלקח ממנו במובן מסוים את הקרדיט על הדבר הזה, ואני תכף מנסה להצביע על זה ולראות לכם למה אני חושב שהתזה של הלל נכונה. כן? אתה מזכיר פה את בן אליעזר. כן, כן, אריה בן, לא, בגין מודה, תראה, אני נלך, הוועד, צריך לדעת, מבחינה, אנחנו מדברים כרגע על היחסים בין הוועד, משלחת האצ"ל באמריקה, לבין האצ"ל, האצ"ל בשנת 1944 הוא על הפנים. זאת אומרת, יש לנו את, תמיד בורח לי השם שלו, מה השם של זה שנהרג בעיראק? דוד רזיאל, המנהיג האגדי, המלאק, נהרג ב... נעלם. אוקיי. כן, זה דבר אחד. דבר שני, האצ"ל חתם על הפסקת אש עם הבריטים. כלומר, יש הפסקת אש, והידיעות זורמות מאירופה למה שקורה באירופה. כלומר, שהטבח שמתנהל כל הזמן זה זורם. האצ"ל בדמורליזציה מושלמת, ואין פעולה. והם שומעים על זה. אגב, הקשרים הם בעייתיים בגלל הריחוק גם, אבל הם שומעים על זה, ואני רוצה לומר עוד פעם, הם רואים את עצמם כפיקוד האצ"ל. הם הדור המייסד, הם דור המפקדים, כן? ולכן הם שולחים, אז נשלח אריה בן אליעזר, אחד מהם, לארץ, בשביל
ואני מצטט כרגע מדוד ניב, שהוא ההיסטוריון הרשמי של... כן? הוא אומר, בשביל לשקם את העצל ולהעלות אותו על דרך מלחמה. זה מה שאומר על ההיסטוריון הפורמלי של העצל, הוא לא אומר איך לעשות את זה, אבל הוא אומר את זה. אריה בן אליעזר, אין מחלוקת, וגם בגין אומר שאריה בן אליעזר שיקם את העצל. שהפעילות שלו שיקמה, הוא אגב אחד... עכשיו, אגב, מי שמינה את... אחד הדברים שאריה בן אליעזר עשה, זה המינוי של בגין. הוא מינה את בגין, ומה מינוי שהילל התחרט עליו. כן? הילל ברטרוספקט, אף פי שאפשר להגיד הרבה דברים טובים על מה שבגין עשה, במבט לאחור הילל חשב אפילו, ואני תכף אסביר גם למה, הוא הגדיר אותו אפילו כבוגד, בוגד בנו, בוועד, כן? בוועד בעצל, בעצל. אז כרגע, שאנחנו מדברים כרגע על הפעולות של בן אליעזר, אז מה שברור, מה שכולם מסכימים, וגם בגין אומר שהוא שיקם את העצל. עכשיו, איך בן אליעזר, איך בן אליעזר מינה את בגין? קודם כל, הוא העביר להם, הוא שאל את, הם רצו אגב שהוא יהיה ראש העם, הם רצו שבן אליעזר יהיה, אבל הוא לא רצה, הוא לא רצה, והוא גם המליץ על בגין, הם לא כל כך הכירו את בגין, אבל הם אמרו בסדר, הם אמרו בסדר. אז עכשיו, הנקודה המעניינת, אני שחשובה אגב, זה איך הם הביאו למינוי של בגין. הרי בגין היה חייל בצבא הפולני, אגב בגין במקור הוא לא איש אצל, אני מני מציג ביתר בפולין, הוא לא היה איש האצל, וזה אחד הדברים שהילל מתעצבן על זה. הוא היה בארץ, בתפקיד הראשון שלו בארץ, יציב ביתר בארץ. אוקיי, בסדר, תודה. הוא היה חייל בצבא אנדר. הוא היה חייל בצבא הפולני, ובגין התעקש... הוא הגיע עם צבא אנדר. מה? הוא הגיע עם צבא אנדר. כן. בהסדר מיוחד. והוא סרב לערוק, הוא קיבל שחרור. כן, והוא רצה להשתחרר. קיבל פסח. עכשיו חשוב... מי שחרר אותו? הוועד שחרר אותו. וכאן זה חשוב להבין איך הוועד שחרר אותו, לא התכנס לפרטים, אבל הם בתוקף ראייתם כממשלה גולה, דיברנו קודם, הם באו במגע עם קבוצות אחרות, עם הממשלה הגולה הפולנית, הם לא קיבלו אף פעם הכרה מהבוסים הגדולים, כלומר מבריטניה, מהמדינות, כן? אבל המדינות הקטנות כן התייחסו אליהם באיזה מובן בצורה הזאת, ונוצרו קשרים. כלומר, מה שקרה זה שהוא ניצל את הקשרים שלו עם הממשלה הפולנית בשביל לשחרר את בגין ולהפוך אותו ל... מושב גידה חוזר שם כל הזמן. כן, כן, נכון, נכון. נשאר של הליכוד גם היום. מי שלא מסכים איתך הוא בוגד. לא, אני תכף... בבקשה, איה! אל תעיר ואל תעורר, מה שנקרא. לא, הכל בסדר, אני לא מתרגש כל כך מהשימוש במילה בוגד, מה אתה... נכון, אנחנו לא מתרגשים מזה. אנחנו מגיבים בוגד. לא, אני אפילו לא רגיל, זה צורה של ביטוי. אתה יכול להיות בוגד ברעיון, אתה יכול להיות בוגד בעם שלך, אתה יכול להיות אלף דברים, מילה בוגד שלך. כן, אני רק שמוש בשם, מה מאחורי עובד, פרט לאותה מבונה עשרה אנשים, היה איזשהו כוח כלכלי, יסוד. כלום, כלום. צריך להבין, העסק הזה מבוסס מבחינת המעמד שלו, על הרעיון שפעם שהתכנסו, הלל נפגש עם קבוצה של חברי קונגרס יהודים אמריקנים, הם שואלים אותו, מי נתן לך מנדט? אז התשובה שלו אמר, מי נתן לדה גול מנדט? הדבר הזה מבוסס... אני ממליצה לך, תשלחי רק וואטסאפ על המספר המעמד שלהם מבוסס, קודם כל הכל עצמי. הכסף אגב, הם מגייסים את הכסף בעצמם, צריך להיכנס לדרך איך שהם גייסו כספים, זאת גם דרך חשובה, זה גם נקודה מעניינת, אבל אני לא יכול להיכנס לזה, לא חשוב. הם הכל זה מדברים עצמיים, הכל מתרומות של זה שהם, וממודעות שהם מפרסמים. כן, אבל משה, אני חושב שקשור לציין כאן, אם מקובל השאלה,
שהיה ארגון מקביל אמריקאי שנקרא American Liquor House. אוקיי, אוקיי, זה אחד הגופים, נכון, אחד הגופים שמייסדים, זה נכון, זה הערה חשובה. הליגה האמריקנית למען ארץ ישראל חופשית, שהוא היה ארגון אמריקני, הם היו ארגון ארץ ישראלי, הוא היה ארגון אמריקני, שעסק בין השאר בגיוס כספים למען האלמן. בגיוס כספים, וגם זכה לתמיכה מאוד מאוד רחבה מחברי קונגרס, נכון. תציג, תציג את הדוברת. מה? תציג את הדוברת. אוקיי. נכון. הדוברת היא הבת של ירוביצה. רק אני אציג אותך, אני נפחתי להיות הפרזנטור, אני מייעל להפיל. הדוברת היא בקי קוק, שהיא ביתו של הלל, כן? והיא פרופסור. והיא פרופסור. ולכן, היא פרופסור, אז מה שהיא אומרת. היא לא תקום יותר. והיא פרופסור, אז מה שהיא אומרת זה עדיין נכון. עכשיו תזהרו מי אוהב, אני שומע. אוקיי. עכשיו לגבי שאלת הייצוג, אני צריך להבין האומות המאוחדות, אז אני מדבר כרגע על האומות המאוחדות, אני לא מתכוון לארגון שנוסד אחרי המלחמה, אלא לקבוצה הזאת שכינתה עצמה האומות המאוחדות, אלה שלחמו בנאצים, היו בתוכן... בנות הברית. כן, אבל לא, זה לא רק בנות הברית, זה לא בדיוק חופף, אבל זה בגדול חופף, כן? נקראו governments, מה שהיה בתוכן זה governments and authorities, ממשלות ורשויות. הממשלות שהיו, הם נחלקו לממשלות של מדינות קיימות כמו ארצות הברית, בריטניה, שלא נכבשו על ידי הנאצים, אחר כך היו ממשלות גולות, פולין, ממשלות גולות, ממשלות של ארצות שנכבשו, והממשלות שלהם גלו לארצות אחרות, גלו לוושינגטון או לאמריקה. ללונדון. ללונדון, אוקיי. ואחר כך היו, ובסוף היו אוטוריטיז. האוטוריטיז היו במדינות שנכבשו על ידי הנאצים, אבל הנאצים השאירו בהם איזושהי ממשלה שלכאורה לא... הונגריה? צרפת. צרפת, צ'כוסלובקיה. ממני זה שני העיקריות. וכאן קמו מה שנקרא ועדים לאומיים, הוועדים הלאומיים טענו שהם מייצגים את האומות ההם ולא הממשלות הבובות שהיו שם, וזכו להכרה כזאת גם מצידן של בעלות הברית. ומה שהוועד העברי הוא אנחנו מקימים את עצמנו כרשות באותה מתכונת. כמובן שהיו כאן הבדלים, ההבדלים הם שהם הקימו רשויות לאומות מוכרות, והרשות שהוועד הקים, הוא הייתה רשות של אומה שלא הוקרה עד כה, או של מדינה שלא הייתה עד כה, שזה סיבך את הדברים מבחינה זאת, אבל זה היה הרעיון, אנחנו לא זקוקים, ולגבי השאלה של הלגיטימציה, אם בגול ומסרי, מסרי קראו לו, לא לעבוד צ'כוסלובקי, כן, הם קיבלו לגיטימציה, אין שום סיבה שהלל קוק לא יקבל לגיטימציה. אגב, זה הרעיון, גם הרעיון הזה לקוח מהרצל. רצל אומר, במובן מסוים, לא צריך לקחת לגיטימציה, לא צריך לקבל לגיטימציה, לוקחים את הדגל והולכים בראש. זה הרעיון של ביסטר. כן, אוקיי, אז בסדר, אז זה הרעיון, הרעיון הזה מופיע גם אצל הרצל, וזה הרעיון שמופיע כאן, זה הרעיון שמופיע כאן. עכשיו, אוקיי, עכשיו, קצת על, אני חייב קצת לומר על הפעילויות של הוועד, יו, אנחנו פשוט נתחרפים לגמרי, אבל פשוט, מה האנשים האלה, הפעילויות של הוועד, לא, אני לא יכול, הם תיתנו לי עוד שעה, אבל אני לא, האנשים האלה, כן, כלומר, האנשים האלה פעלו קודם לכן כקבוצה, הם פעלו קודם לכן כקבוצה, הם אחראים, חלק מזה זה הסיפור של העלייה הרוויזיוניסטית, העלייה תף על פי, אני לא יודע אם אתם מכירים את הדבר הזה, העלייה הזאת מתחילה בשנות 37, שהקבוצה הרוויזיוניסטית, בעיקר על ידי רוויזיוניסטים, מפני שהסוכנותיים לא, לא נותנים להם לעלות, כלומר לא מפקידים להם במכסות שהסוכנותיים האלה עושים, הם לא נותנים לרוויזיוניסטים להיכנס. נותנים להם סרטיפיקטים. כן, נותנים להם סרטיפיקטים, ואז הקבוצה הזאת מתחילה לעשות, אגב, זה לא אומר שהעלייה לא הייתה עממית, אבל... מתחילה, הקבוצה הזו מתחילה לארגן את העלייה הזו, הגיעו למספרים 40 אלף אנשים במשך שלוש שנים,
אחר כך לוקח את ה... שבן גוריון מגלה שיש כאן מכרה זהב, מה שנקרא אפשר, לא מכרה, שהוא לא שולט בהגירה, אז מופיע המוסד ונוסד המוסד לעלייה ב', הם, והם, שהוא המשך במובן מסוים של העלייה הזאת, הם עדיין, הם מפסיקים בגלל שפורצת המלחמה, זה דבר אחד, בגלל שנגמרים המקורות הכספיים שלהם, ואז הם עוברים לארצות הברית. למה הם עוברים לארצות הברית? בין השאר בשביל לגייס כסף עבור העלייה הבלתי לגלית, אנחנו מדברים כבר ממש לקראת המלחמה ובתוכה, ולעזור לז'בוטינסקי במאבקו למען ייסוד צבא יהודי, שזה גם כן צריך לפתוח, צריך לפתוח רוביקה ולהתחיל לדבר, ואז לא יהיה לנו זמן. עכשיו, כלומר, יש... העיקרון שמדריך אותם כל הזמן, זה העיקרון שהצלה היא מעל הכל. זה דבר שאני אומר, אין דבר שהוא מעל הצלה של יהודים. זה כולל גם את, את המדינה וגם את ארץ ישראל. הדבר הכי חשוב זה להציל. זה הרעי. מה? כן. וכאן עכשיו... אז בוא, עכשיו, למה לצורך הצלה צריך לייסד את הוועד? צריך להעביר את הסיפור לתחום הבינלאומי. אי אפשר, קודם כל בריטניה מפריעה, אבל זה לא רק העניין הבריטי. צריך לנהל כאן בכדי להציל, ואנחנו מדברים, צריך להבין, אנחנו לא מדברים על ההפלה או על אוניות או אונייה שתביא המל, אנחנו מדברים, אנשים מדברים על מיליונים, צריך להבין את זה, הם הולכים לעשות הצלה גדולה מה שנקרא, ובשביל זה צריך משא ומתן עם מדינות, זה צריך, חייב להיות בתחום הבינלאומי. אתה צריך לבוא במשא ומתן עם מדינות, עכשיו, ולכן אתה רוצה להקים את הוועד הזה בין משם. עכשיו, נקודה נוספת, צריך לומר, לגבי העניין הזה של עברי-יהודי, הבחנה בין עבר ויהודי, צריך להבין, קודם כל, למה הבחנה הזה דווקא חשובה, לעניין ההצלה, אגב. אני זוכר ש... הרי אני הכרתי את הלל, ובשנים האחרונות, כפי שאני נסעתי ללימודים, הופיע אז, איך קראו לזה ש... כתב את הספר, כתב שני ספרים עליו, פיטר, דיוויד ויימן, ויימן, והספר השני, הספר השני שהוא כתב עם? מדוף. שם הופיע כל הדילמה של ייסודו של הוועד העברי. שאחד הביקורות שהופנו כלפי הלל, זה שברגע שהוא הכניס את הסיפור של הבחנה בין יהודי ועברי, הוא דפק את כל הסיפור של ההצלה, מבין שהוא סיבך את... ואני גם זוכר שדיברתי ושאלתי אותו, ותכף אני אגיד לכם למה, אני אגיד לכם תשובה ארוכה למה זה היה חשוב. היום אני חושב שזה היה צריך להיות בדיוק ההפך, הוועד הראשון שהיה צריך להיות מיוסד, זה היה הוועד הזה, וכל השאר הוועדים שהם ייסדו, הם היו פשוט מיותרים, ברגע שהיו מייסדים את הוועד הזה. עכשיו נחזור שנייה לסיפור הזה של ההצלה. למה ההבחנה בין עברי ויהודי חשובה לסיפור ההצלה? זאת הייתה הטענה המרכזית. צריך להבין מה קורה שם. כרגע שאנחנו נמצאים במלחמת העולם השנייה, ההתקפה על היהודים באירופה, קודם כל אין הכרה בג'נוסייד גם בהתחלה. היהודים הרומנים נתפסים כרומנים, היהודים הפולנים נתפסים כפולנים. נוצר כאן איזה מצב אבסורדי, כלומר היהודים הפולנים מילא הם יהודים של מעצמה ששייכת, מדינה ששייכת לבעלות הברית, אבל היהודים הרומנים למשל נתפסים כאויב, מפני שהם שייכים לכאורה למדינות הציר, אותו דבר היהודים הגרמנים מבחינת כל, עכשיו היטלר תוקף את היהודים, והיהודים האלה לא, עכשיו הטענה של הקבוצה, ברגע שהיהודים האלה יוכרו כאומה, כל הזמן לא מוכרים כאומה, אז כן, כולם יודעים שתוקפים את היהודים, אף אחד לא מכחיש את זה, אבל זה לא נתפס, זה נתפס כתוצאת לוואי של המלחמה. יש מלחמה, תוקפים את היהודים פה, תוקפים את היהודים שם, זה ייגמר ברגע שהמלחמה תיגמר. עכשיו, ברגע שאתה מכיר ביהודים כלאום, יהודי אירופה, אבל הכוונה יהודי אירופה, ברגע שאתה מכיר בהם כלאום, הסיפור נראה אחרת. מפני שקודם כל זאת אומה מותקפת. אנחנו, מה זאת אומרת? אנחנו לא סתם לאום, אלא אנחנו לאום מותקף, והראשון המותקף. אנחנו בראש הרשימה במספר הקורבנות שלנו, שסופרים את מספר הקורבנות היהודי, כחלק מלאום עברי, לא כחלק מהעם היהודי הזה, אז אתה מקבל את המספרים הכבדים ביותר, אנחנו הכי מותקפים. אנחנו הכי מותקפים. ולכן הדבר הראשון שיקרה כתוצאה מהדבר הזה, אם יכירו בנו כלאום, אנחנו באופן טבעי נצטרף לאומות המאוחדות, וכל הכללי הגנה של האומות המאוחדות לגבי האומות שלהם יחולו גם עליהם. זה הרעיון הכללי. עכשיו, לא, אנחנו לא סתם אומה, אלא אנחנו גם אומה לוחמת. זאת אומרת, זה גם הדגש שהם מבקשים, אנחנו לוחמים.
איך אנחנו לוחמים? אנחנו לוחמים באמצעות המתגייסים העבריים בארץ ישראל לצבא הבריטי, אנחנו לוחמים באמצעות כל מיני יהודים שהפכו להיות חסרי מדינה באירופה והתגייסו לצבא הבריטי וכל מיני, כן? אנחנו לוחמים במידה חלקית באמצעות פרטיזנים שהם לא סובייטים, זה חשוב להדגיש, סובייטים הם לא, זה חלק מהפרדוקס שכאן, אבל לא חשוב. כלומר, אנחנו אומה לוחמת, לא רק זה, הדגש הוא כל הזמן התרומה של היישוב למאמץ המלחמתי, שהיא תרומה רצינית מאוד אגב. הבריטים האלה, עם כל האנטישמיות שלהם והנבזות שלהם, ידעו כמה שהיישוב תורם כלכלי וזה למאמץ במזרח, למאמץ המלחמה, בכלל, אנחנו חלק מהסיפור. ולכן ברגע שאנחנו נוכר כאומה, יחול עלינו כל כללי הגנה שארגון האומות המאוחדות, של הארגון, שהאומות המאוחדות מפעילות לגבי התקפה על מישהו, מישהי מהם, כן? כרגע, אבל מה המצב כרגע? המצב כרגע זה שיש לנו מצד אחד את, נו, את יהדות אמריקה ואת יהדות פולין, שהם שני דברים שונים לחלוטין. הנשיא רוזוולט שעומד לפני הדבר הזה, הוא לא מבין, הנשיא רוזוולט לא חושב שיהודי פולין הם לא פולנים. הוא חושב שהם פולנים, זה שיהודי אמריקאים הם יהודים, אף אחד לא מעמיד אותו. הם אמריקאים. סליחה, הם אמריקאים. אף אחד לא מעמיד אותו על התנועה הציונית, להפך, התנועה הציונית מדברת כל הזמן על אותו עם יהודי אמורפי. ולא מצליח, והנשיא רוזוולט לא מצליח, לא, שיש לו כוונות טובות, אני אומר, שיש לו כוונות רעות, זה לא נע... אבל אפילו הנשיא רוזוולט, והם בלשון הדיפלומטית שלהם מדברים על... לא יכול להבין את הדבר הזה, הוא לא יכול להבין שיהדות פולין זה סיפור אחר, או יהדות רומניה זה סיפור אחר. אני אתן לכם כמה דוגמאות, תקחו למשל את אונרה, מוקם ארגון אונרה לקראת סוף המלחמה, לא ב-44 שרומניה, מתחילה להשתחרר וכל, מוקם ארגון אונרה לטיפול ב... יו, אני עוד לא הגעתי לזה. אני רואה שאתה משחק וזה מעניין זומה. אז אוקיי, אז בקיצור, אם תרצו, לגבי הצלה, אני לא רציתי לדבר הצלה, אני רציתי לדבר לגבי המאבק, אבל זה קשור, הדברים האלה קשורים, אבל לא, בואו נדבר כרגע על המאבק להקמת המדינה. קודם כל, בואו נלך לדבר הזה, למה לגבי השאלה של האצ"ל, המעמד, מה חלקו של הוועד בהכרזת המרד? קודם כל אני רוצה, חשוב להבין דבר אחד, למה אני מדגיש את זה? מפני שהמרד, המרד שביצע את, חבר'ה אני יודע שאתם כולכם מפאיניקים, אבל מי שגירש, מי שגירש את הבריטים זה האצ"ל. ללא ספק. אני לא חושב שיש איזה ויכוח בכלל. תכף אני נדבר בצורה ביקורתית על מה שקרה. לא, הוויכוח הוא לא אם מי גירש אותם, אלא אם הם גורשו, גורשו או עזבו. לא, לא, אני לא חושב. לא, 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 אני... זה המפאיניקים אומרים יוסי, לא, הם גורשו, הם גורשו. אני מוכלל שהיה המפאיניקים. זה קודם מידע, אפשר לראות את ההיסטוריה. הודו. הודו, נכון, בדיוק. אבל לכאן לא היה הודו. גם לא היה הודו. בן גוריון עשה את זה בגלל הודו. את מה הוא עשה? של הכרזת המדינה, הוא לא רצה, אתה אמרת בצדק, ואם הוא נכנע, זה בגלל שהבריטים אמרו לו, אם אתה לא תכריז על מדינה, אנחנו בין כה וכה עוזבים. לא, אבל הם אמרו, אבל אני... משה, אני מציעה שתסיים, משה תסיים ואז נחזור לצדק. אני דוחה בצורה נחרצת את הדעה של המפאיניק הזה שיושב לצדי. לא עזבו, לא עזבו. לא עזבו, הם לא רצו לעזוב, הם, צריך להבין, יש כאן... משה, הוא היה שם. מה? הוא היה שם, כן, אני יודע. הוא פספס את זה, הוא פספס את זה. הבריטים, היחס שלהם להודו ולארץ ישראל היה שונה לחלוטין, לדעתי, היחס לארץ ישראל היה... הבריטי האחרון שעזב את המושל, יש את התיאור הזה שהוא השתין, אתם יודעים, המושל הבריטי, אם זה היה המושל או הגנרל הבריטי, שהוא עזב, כן, הסתובב לאחור והשתין על ה... לא, השתין על הארץ, כאילו, בשביל להגיד מה דעתו על כל מה שקרה כאן. אני לא, הבריטים נקרא, אפשר לבוא ולהגיד באופן כללי, תשמע, העידן האימפריאלי נגמר, הבריטים היו עוזבים. אבל הם לא היו עוזבים בנקודת הזמן הזאת, וזאת נקודה חשובה מאוד. מה שהיה חשוב זה לעזוב בנקודת הזמן הזאת. הכל עמד תלוי על בלימה, צריך להבין את זה. היה, וזה אנשי הוועד אומרים כל הזמן, הכל תלוי על בלימה. למה הכל תלוי על בלימה? מפני שמצד אחד יש לנו את שארית הפליטה באירופה, שיושבת במחנות ומחכה
ומחכה, ויש לנו יישוב, היישוב הוא קטן מדי, הם אומרים, בשביל, הוא גדול בכדי להתעלם ממנו, הוא כבר עובדה קיימת, אבל הוא קטן מדי בשביל להיות מדינה. ואם שארית הפליטה לא תגיע לכאן, וזה, ולכן הדבר כל כך דחוף, צריך, אז לא תהיה מדינה פשוט. ולכן הסיפור של גירוש של הבריטים, אתה חושב על הלל קוק, אין לך זמן. כן, אבל זה הלל קוק, זה הלל קוק. הסיפור של הגירוש של הבריטים הוא סיפור, המיידיות של המדינה צריכה להיות, המדינה חייבת להיות עכשיו, למרות שכבר אנחנו בשלב שאין לכאורה מחנות, כלומר שאין איום נאצי, זה חייב להיות עכשיו, מפני שאם זה לא יהיה עכשיו, זה יתמסמס. הם ישבו שם עוד כמה זמן, ואז יתחיל, ולכן חייבים לעשות את הדבר הזה, חייבים לעשות את הדבר הזה מיד. עכשיו, איך הגענו לזה? כן, את לגבי המרד, עכשיו, לכן המרד היה סופר חשוב בכל הסיפור של שחרורה של ארץ ישראל או של ישראל, ואת המרד, עכשיו, ולכן חשוב לי היה גם להראות את המקומו של הוועד במרד. עכשיו, אני טוען שהכרוז, שקוראים את הכרוז של המרד, יוסקי אמר שהוא ראה את הכרוזים של האצ"ל, וזה הוא לא הבין על מה הכרוזים מדברים, מפני שהוא לא ידע שהיא, על הוועד. עכשיו, הכרוזים, שרואים את הכרוז ההקמה, כרוז ההקמה של האצ"ל, המשפט הראשון, מה המשפט הראשון של הכרוז? מה התנאי הראשון? השיזון... מה אכפת לך? אולי הוא מדבר על האיש המדהים. על האיש. אוקיי, כרוז. כרוז. כרוז זה האיש המחריז. אוקיי. המשפט הראשון של הכרוז של האצ"ל הוא השלטון בארץ יימסר לממשלה, מיד לממשלה עברית זמנית. זה המשפט הראשון שנאמר. והמשפט הזה הוא בקונטקסט של, הוא תמוע מאוד, מה זה הדבר הזה? למה בגין במרכאות מתכוון? איפה הממשלה הזמנית בקיצור? בגין לא מכריז על הקמת ממשלה הזמנית, כן? למי אמורים למסור את השלטון? ואז אנחנו, אבל אם אנחנו יודעים, ואז אנחנו, אם אני מסתכל, ולכן אני אומר, אגב בגין אף פעם לא הסכים לרעיון הממשלה הזמנית, שהוא קשור ביוזמה, כן? זה, דיברנו עליו, היוזמה להקמת מדינה, כשאנחנו מדברים על הדבר הזה, אז ברור שהכרוז הזה לא נכתב, המשפט הזה לא נכתב על ידי בגין, פשוט לא נכתב, תכף אני אראה לך מה עוד לא נכתב על ידי בגין. לכל אורך הדרך, בגין מתנגד לרעיון הממשלה הזמנית, ואני תכף, אולי יהיה לי כמה מילים להגיד את זה, מתנגד לרעיון הממשלה הזמנית. ואז... הוא מתנגד? מסביר את זה להילל, אף אחד לא יהיה איתנו. כן, אוקיי. זה אגב, זה אחד הכישלונות של בגין, אגב, העניין שאף אחד לא... מה שהם חשבו שברגע שהוא יכריז, יהיו איתו אנשים. הם יבואו, כלומר ההכרזה כן תיצור איזשהו אפקט, אבל הם כל הזמן לוחצים עליו, והבגידה במרכאות שלו, שאתה פוסט פרה המולך הזה, היא בזה שהוא זנח את הרעיון. וצריך להבין מבחינתם, ללכת למלחמת העצמאות, כלומר, מלחמת העצמאות נגרמה בגלל זה שלא הקימו ממשלה זמנית, כלומר הרעיון של הפרטישן הוא זה שהוליך, אבל נחזור כרגע לסיפור של המרד, כן? אז המרד מוכרז לגבי ממשלה זמנית שאין לו שום פירוש בקונטקסט שהוא נערך, אף אחד לא יודע מה, ואנשי ההגנה הולכים אל בגין, אגב יש פגישה בין בגין ומשה סנה, אנשי ההגנה הולכים אליו, ואומרים לו חביבי מה אתה עושה? הם אומרים לו, אתה עושה כאן מרד, מה אתה רוצה להשיג? מה המטרה שלך? הוא אומר, המקובל, אין לך מטרה פוליטית, בוא תצטרף אלינו. אין לך גוף פוליטי. בגין אומר להם, אני לא מהתנועה הרוויזיוניסטית. אז הם אומרים, אתה לא אומר, לא מהתנועה, משלנו אתה גם כן לא. אז מה קורה כאן? ואז בעצם אומר בגין את האמת, שהייתה מקפיצה את הפיוזים ללקו, הוא אומר להם את המשפט הבא, אנחנו מוכנים שבן גוריון יעמוד בראש הממשלה הזמנית, מה שנקרא, אבל הוא צריך ללכת למחתרת ואנחנו נהיה יחד איתו, וזה בסדר, זה גם מה שהוועד אמר. לא היה בעיה מבחינתם שבן גוריון יעמוד בראש הדבר הזה, אבל אם בן גוריון לא רוצה,
אז אנחנו הולכים למרד צבאי בלבד במרחבות, אנחנו לא עושים שום דבר פוליטי, וזאת בדיוק הייתה הבעיה. הבעיה הייתה שבגין, החבורה הזאת התנגדה לסוכנות, הם היו מרד כנגד הסוכנות גם, לא כנגד הבריטים. ומה שבגין אמר בעצם, שהוא מכיר במוסדות הלאומיים, ומבחינתם זה היה, זאת הייתה הבדידה, להכיר בעבד העבדים הבריטי, להפעיל בקולבורטורים האלה, כן, הם היו, כן, זה לא בא בחשבון, מפני שזה גרב בסופו של דבר גם את חלוקת הארץ, זאת נקודה חשובה, שהולך מוליכה למלחמה, זה דבר שנמצא כל הזמן ברקע. להסביר למה צריך בשביל זה עוד, כן, אבל הנקודה, ולכן יש דבר, סיפור מאוד מעניין, כאשר אריה בן אליעזר, דיברנו על בן אליעזר שבא לארגן את בא לארגן את האצל ומביא איתו גם את הכרוז, את הכרוז, מביא איתו את הכרוז. אחר כך, היו לו שני תפקידים לאריה בן אליעזר שהוא הגיע לארץ. תפקיד אחד זה לארגן את האצל, תפקיד שני הוא היה בדרך לטורקיה לעסוק במשימות הצלה של יהודים. בתפקיד, בתוקף כובע אחר שלו, וגם כן קשור בוועד, אי אפשר לדבר על זה. בקיצור, בן אליעזר, כאשר הוא גומר, הוא לא יורד למחתרת. אחרי שהוא עשה את... ולמה הוא לא יורד למחתרת? מפני שהוא חושש שאם הוא ירד למחתרת, יבינו שהוא גם יזם את המרד, ואז ייגרם נזק לכל הפעילות של ההצלה בארצות הברית. מבחינת זאת שהם... הוועד יתגלה כאילו, כאילו הם אנשים שתומכים במרד כנגד בריטניה וכל הדברים, בעלת ברית של ישראל. אז הוא יורד למחתרת, אז הוא לא יורד למחתרת ולכן הוא נתפס. הוא נתפס ונעצר, הבריטים הוא נחשו. סליחה, יש לך שבע דקות, בוא נדבר על אילן קוק. אבל אנחנו מדברים על הוועד, בן אליעזר הוא אילן קוק. אין לו כמה שתדבר על הטקסטים. רגע, לא, לא, אבל חבר'ה, אני מדבר עליו, מה זה, בן אליעזר הוא אחד מהם הוועד. הוא נתפס. והוא מבית הכלא שולח הודעה, תקשיבו, גם אנחנו צריכים לדבר על בגין, לא רק על ידעו. הוא מתוך בית הכלא שולח הודעה לבגין או לאצל. הבריטים רוצים לדבר איתכם. כאן קורה דבר מדהים, הבריטים רוצים לדבר איתכם, אני מציע שתדברו איתם. מציע שתדברו איתם, ותגידו להם לפתוח את שערי, אז לא חשוב כרגע. אבל בא כל השלטון שהם נלחמים בו, הרי... זה, זה, זה מתנה, זאת אומרת, זה מה שרוצים, אנחנו רוצים מסע, אנחנו יצאנו למאבק. בגין אומר, לא, הם אומרים, אנחנו לא רוצים לדבר איתם. כלומר, ברגע שמופיע הרעיון של המגע ומתן עם שלטון, עם השלטון האויב, שאתה רוצה שימסור לך את השלטון, אתה לא רוצה לדבר איתו, אז על מה אנחנו בעצם מדברים כאן? כל העניין הזה מתמסמס לחלוטין. לא בטוח אגב שזה היה אמיתי או לא אמיתי, אבל בן אליעזר זה משהו, זה משהו מציע לי. אז אנחנו חוזרים עוד פעם לסיפור, מה שקורה בפועל בעניין המרד, שבגין מגיש לבן גוריון את המדינה על מגש של כסף, והם אומרים לו את זה כל הזמן, הם אומרים, תשמע, אתה לא מבין מה שאתה עושה, האנשים בחול לא מבינים מה קורה כאן, הם לא יודעים, תשמע, שהאצל הוא מתנגד לסוכנות, לא, לא, הם מבחינתם, בגין הוא הזרוע הצבאית שלך, לא... אתם מבינים, הם ראו את בגין כאילו שהוא לוחם למען ממשלה זמנית של הסוכנות. הם לא מבינים את זה שיש יחסים של עוינות בינינו לבין הסוכנות. אתם מבינים מה שאני אומר? כלומר, במקום שהממשלה הזמנית, שבגין יקים ממשלה זמנית, הוא בעצם יכתיר את הסוכנות כממשלה הזמנית. זה מה שאני מתכוון לומר. וזה הרושם שנוצר בעצם בעולם. ומבחינתם כמובן זה הפיסוס נוראי, הם לא יכולים לסוכנות, אז הוא מחכה. ואנחנו חושבים לסיפור של הנמלה שדוחפת כל הזמן, כן? אז מי ש... טוב, יש גם זמן לשאול. אז התוצאה הייתה בסופו של דבר, זה שמי שגזר את החופון, זה היה בן גוריון. ומי שהגיש לו את הארץ על זה, זה היה בגין. וגם עבד במובן מסוים, אבל בעל כורחם, בעל כורחם במובן, הם לא... אבל בעל כורחם, בעצם הרעיון, אני אומר, שקיבלנו עליו קודם, הרעיון אחד של היוזמה החד צדדית. טוב, אני... אני מוכנה לתת לו להמשיך. אתה רוצה עוד כמה דקות? אני רוצה עוד כמה שעות. לא, שעות. תראו, אני רוצה, מה שחשוב זה אולי מה שלא דיברנו עליו,
זה מדוע, לא דיברנו מספיק אולי, לגבי החשיבות, אני, על מה לדבר, אני... שאולי חסר, אתה נתת לו למעמד דומה או עליון על בן גוריון ועל... אבל תראו, בן גוריון, לא, אני... רגע, משה, שנייה, יוסקה... רגע, איך? סדר, הנקודה הזאת ממש טובה. יוסקה רוצה פה... אוקיי, סליחה, כן. וזה סדר קצת לעשות לנו, ו... אין בעיות. א', תיקון קטן, כשאתה אומר הבריטים, זה מושג מעורפל. אני הייתי מעדיף להגיד ארנסט בווין, שהיה אנטישמי מושבע. זה היה חשוב מאוד, כאילו היה שר מושבות אחר, אולי הכל היה אחר. אבל מי חסם את שערי הארץ אם יש לך בשואה? אני לא מבין. לא ארנסט בווין, צ'רצ'יל חסם את זה. אני לא, אני לא מקבל את זה, לא. אני חושב שהבריטים הם, אני אומר, הבריטים הם שניים רק לנאצים במה שקרה כאן. אגב, גם הם אומרים את זה. הם שמתייחסים לבריטים... אם אתה לא רוצה מישהו מסוים, תגיד צ'אטהאם האוס. צ'אטהאם האוס היה... אבל אני רוצה את צ'רצ'יל, אני לא מבין. הוא היה ראש ממשלת בריטניה, ושנחסמו שערי הארץ, ומיליונים שמיליונים יכלו להינצל. אין ספק שצ'רצ'יל היה עוין. הוא למשל קרא את עבר הירדן המדרכי, כשהוא היה שר המושבות. אגב, רק הם היו חסרים לא, זה בטח חזון, חביבי, אנחנו היינו במקום אחר לדעתי אבל... משה, אולי נדבר על השגרירות על מה בדיוק את... יש ערך מאוד גדול, אני חושבת, להקמת השגרירות כן, אנחנו, אוקיי קודם כל, אולי את תדברי נכון אולי את תדברי נכון בקי, את רוצה לחזור? בקי, אומר שאולי אל תאמרי את זה. כן, כן. בקי, בואי, בואי שביקה. לא, לא, אני, בואי, יש לך כמה דקות, ב-1946, אבל הקים שגרירות עברית לוושינגטון, במאס אבניו, בשדרה של השגרירויות. הוא תלה את דגל ישראל מחוץ לשגרירות ב-46. וזה היה אקט שהוא היה גם סמלי כמובן, בסמליות יש ערך מאוד רב כשאנחנו מדברים על, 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 על כוונות של ריבונות והקמת מדינה. וזה גם היה... גם אצל הפלסטינים. סליחה? גם אצל הפלסטינים. לא קשה, כולם, די, זה לא העניין. אני חושבת שאם אתה רוצה למסגר את הדיון באופן שבו עבד והילן קוק בעצם קידמו ותרמו ולולהם בן גוריון לא היה מצהיר על עצמאות, אז הקמת השגרירות זה מהווה נקודת ציון מאוד מאוד חשובה, והיא עוד הייתה ב-46. ואגב, אם אני... בהמשך למה שבקי אומרת, יש לי כאן רשימה של, נוצרו קשרים בין, הם התנהגו כממשלה, ונוצרו קשרים בין, דיברנו על הקשרים מהממשלה הפולנית, אפשר לדבר על קשר עם הממשלה היוגוסלבית למשל, מי שהכניס את חג'אמין אל-חוסייני לרשימת פושעי המלחמה, זה היה עבד באמצעות פנייה ישירה לממשלה היוגוסלבית, כן? הם ניהלו, אליהו לנקין, המפקד של היה מעריץ גדול של גילל, של הוועד בכלל, הוא היה איש עצל, לא איש מהם, הוא אומר שהוא לא הכיר גוף שמתנהג בצורה יותר ממלכתית מאשר הדבר, מאשר האנשים האלה, כן, הוא, כן. עכשיו, לגבי, אני חוזר לסיפור של המרד, מה זאת אומרת מהחשיבות? צריך להבין, דילגתי על עניין חשוב אחד לגבי המרד, קודם כל, היוזמה של המרד באה משם. אני עוד לא גמרתי את הניתוח של האלון בשביל להראות לכם את זה, אבל אולי נשלים את זה בזה. אבל לא רק, צריך להבין, בגין ניהל מסע מוצלח מאוד, אבל אחר הסיבות, הגורמים העובדה שהמסע הזה היה מוצלח, היה המסך שפרס האצל, הקבוצה הזאת פרסה על הפעילות שלו בארצות הברית. צריך להבין, זה דבר שגם שקשה להבין אותו, מה הייתה דרגת ההשפעה של הקבוצה הזאת בארצות הברית על המערכת האמריקנית, בקונגרס בעיקר, כן? לא על משרד החוץ האמריקני ולא על... אבל בקונגרס, הייתה להם השפעה אדירה פשוט, וכאן הוקבו מגבלות על מה שהבריטים יכלו לעשות כנגד העצל. זה לא גורע בשום פנים ואופן מההישגים של העצל, זה לא גורע בשום דבר, אבל זה חשוב. ואז שאירי ז'בוטינסקי מציין את העובדה הזאת שהם פרסו מסך
מעל פעילות האצ"ל בארץ, הוא אומר, בגין לא העריך את זה, וזה נכון, בגין לא העריך את הדבר הזה, והוא למד על הטעות שלו בלילה של אלטלנה. בלילה של אלטלנה, בגין, בקיצור, בנוסח שלנו לבגין במובן מסוים עלה שתן לראש. במובן מסוים, אני לא, זה נשוח גס, אבל זה נכון. והוא חשב, חבר'ה, בן אדם הביס את האימפריה הבריטית, על מה אנחנו מדברים, כן? אבל בליל אלטלנה זה לא עבד. למה זה לא עבד? מפני שהוועד לא יכול היה לפרוס את החסות שלו על סכסוך בין יהודים. בין הבריטים, אם הבריטים מופיעים כגורם מדכא לגבי יהודים, אז אפשר, הוועד יכול לפעול באמריקה, אבל הוא לא יכול לפעול שיהודים מסוכסכים ביניהם, מה הוא יכול לעשות? הוא לא יגן על, הוא לא יכול להגן על בגין בגלל זה שהוועד, אין כאן מקום לפעול, זה אי אפשר להפעיל את המערכת האמריקאית לגבי הדבר הזה. ולכן, וזה היה הסיפור, זה מה שערי ז'בוטינסקי אומר לגבי העניין הזה של, נו, של, עכשיו, נחזור כרגע לקרוז, אני חושב, לא, לא, חבר'ה, אתם, נחזור לקרוז, ולמה הוא נכתב על ידי ה, ולמה הוא נכתב באמריקה, למה הקרוז נכתב באמריקה, בגלל שהוא קרוז, עכשיו, מה? הם לא סולחים לך את עניין הקרוז, בעיניי זה נפלא, אתה יודע למה, משה, קרוז זה נשמע לי כמו הקרוז מיסטר כזה, לא חשוב, משה, זה סימן שאם זה הדבר היחיד שלא, גם מאחורי פה, קל, סובה אליו, התקבלת על המועדון, הנקודה היא, התוכנית הצלה, זה לא דיברנו עליה, אריה נאור למשל, יש נקודה מאוד מאוד מעניינת, בגין, לא, אחת הביקורות כנגד בגין, שאריה נאור אומר אותם ואחרים, בגין, אגב, הסיבה למרת שבגין מציין היא החסימת שערי הארץ, השואה, ואז הם אומרים, כל האלה שמבקרים את בגין, אומרים, הוא מצד אחד דיבר על, שצריך לפרוץ את שערי הארץ, בשביל להציל יהודים, אבל לא מסר שום תוכנית להצלת יהודים. איך היהודים, איך להציל את היהודים מתוך אירופה? מה לעשות? זה לא היה בדברים שבגין מדבר לפני ה, לפני לכאורה המרד, ולכן הם רואים בזה חסר. לעניין האור מצייר את זה למשל, שאתם, אבל הדבר המפתיע, שבקרוז דווקא יש תוכנית. כלומר, איך עניין האור פספס את הדבר הזה, אני לא יודע, אבל לבגין לא הייתה תוכנית, ומה שמופיע בקרוז זה התוכנית של הוועד. אני אקריא לכם את ה, זה לא נראה כתוכנית, שאנשים הם פשוט לא פוליטיים. אבל יש תוכנית, רק שנייה, רק רגע. בקיצור, אני אגיד לכם מה התוכנית, לא מתחיל לדפדף. הרעיון היה, דיברנו על זה שצריך להוציא את הסיפור של ההסעה לתחום הבינלאומי. שזאת מה שממשלה צריכה לעשות. וזה מה שהממשלה, והרעיון שם, נאמרים שם דברים בפירוש, מה צריך לעשות? צריך לבוא במסע ומתן עם ממשלות מזרח אירופה משתחררת או הלא משתחררת, עם ממשלת רוסיה, ברוסיה יש למעלה מחצי מיליון יהודים שמשוטטים ברוסיה רעבים ומתים ברעב וכל הדברים, צריך לפנות לממשלות האלה, זה יש תוכנית, זה לא שאין תוכנית, יש תוכנית, אלא שקוראים איזה, העין הישראלית לא רואה תוכנית, מפני שהיא פשוט לא פוליטית, צריך לפנות אליהם, צריך, אחד הדברים שהם דורשים זה להזרח מיד את, את היהודים המחנות, להזרח אותם מיד, את המשראים למי שאפשר. במדינות שנמצאים בו? כן, כן, איפה שיש גישה, איפה שאתה יכול לעשות את זה, כן. אולי תמקם את זה בזמן, כי אנחנו מדברים על פברואר 44, החזת המרד. אבל אותה תוכנית מופיעה, התוכניות שאנחנו מדברים עליהן מופיעות בתוכניות גם ב-44. המסע ומתן, לא, אבל המסע ומתן גם, לא, אבל גם ב-40, קודם כל ב-44, מה המצב ב-44? תודה. מה המצב ב-44? רומניה מתחילה להשתחרר, הונגריה נכבשת, הונגריה נכבשת על ידי הנאצים, מדובר במיליון יהודים כרגע כזה שנכבשים, ולכן אחד הדברים שנדרשים אגב זה מסע ומתן עם המדינות המתנדנדות, עם מדינות הציר, עם הגרמנים כנראה לא היה מה לעשות, שגם זה לא כך בטוח לאור פרשת ברנד וכל הדברים, אני לא יודע, אבל מה שנדרש זה מסע ומתן עם ממשלות כמו ממשלת הונגריה, כן? או ממשלות אחרות, כמו ממשלת רומניה, ועוד נקודה שצריכה לבוא, הממשלות של הארצות הניטרליות. אחד הדברים שצריך לעשות אותם, וזה לבוא במסע ומתן עם ממשלות של הארצות הניטרליות בתוך אירופה, כן? שוויץ, פרד, שהן יכולות לקלוט מה הבעיה.
ספרד הייתה במלחמה? לא מבין, היא הייתה ארץ ניטרלית. הייתה קולטת יהודים? רגע, אתה מתחיל, אתה מדבר כמו יוסטיה, כמו מפאיניק, אתה מדבר. מה הייתה? מה זה קולטת יהודים? חכה. אתה בוגד. אתה בוגד, בדיוק. מה זה הייתה קולטת? תשמע, זה בדיוק הבעיה, אתה מבין? אתה קודם כל... כי בפועל קלטה יהודים. סליחה? כי בפועל קלטה יהודים. כן, אבל רגע, אבל זה, תראה, אחד הדברים שהוועד עשה, אנחנו חוזרים עכשיו, אבל הכל יעלה כאן, אחד ההישגים הגדולים של הוועד, לא הזה, אלא אחד הוועד להצלת יהודי אירופה שהם הקימו, זה הייתה הקמתו של הוועד למען פליטים, War Refugee Board שנקרא. אגב, רק שתבין את ההשפעה של האנשים האלה במערכת האמריקאית, הם כפו על הנשיא רוזוולד, על נשיא ארצות הברית, הם כפו הקמת מוסד שהוא התנגד לו, שזה דבר שלא לא, לא שלמה בכך, כן? על הנשיא האמריקני הם כפו את זה באמצעות מאבק בקונגרס האמריקני וכל הדברים האלה. אפרופו ההשפעה שיש להם על המערכת האמריקאית, אתם מדברים על חבורה של סמרטוטרים, אני יודע, מהאנשים שהגיעו, אנשים באמת, יש איזה, אני חייב לספר לכם את הדבר הזה, שזה מצביע על הסיפור של אושוויץ, הנה את הלל קוק, הלל קוק נקי, כאשר נודע הסיפור של אושוויץ, ידוע שכבר משמידים יהודים בגז, זה כבר ידוע, ואז הוועד פונה לממשלה, לצבא האמריקאי, ואומרים כן, ולא להפציץ, אומר להם אתם התחייבתם, הממשלת, הנשיא רוזוולד וסטלין וצ'רצ'יל התחייבו שאם הגרמנים ישתמשו בנשק לא קונבנציונלי, בעלות הברית יגיבו באותו דבר. אתם אומרים את זה כשהגרמנים משמידים יהודים בגז, למה אתם לא מגיבים? הוא הראה תמונות של המחנה. כן, כן, לא, זה כבר עובדה, אף אחד לא מכחיש את זה שמשמידים יהודים, זה הדברים ידועים. ואז המלכות כאן הוא פשוט שהאיום היה לגבי מי שיבצע משהו כנגד מי מהאומות המאוחדות, והיהודים לא היו מי מהאומות המאוחדות, הם היו סתם, אגב זה גם הוא לא קלט, עד סיום אותו, אני מדבר על אבא של בקי, הוא לא קלט את זה עד הסוף, הוא נלחם עד הסוף להראות שהאמריקאים יכולים לדחות ולא רצו לדחות. אוקיי, גם זה. עכשיו, הנקודה היא מעניינת לגבי הימים מהאומות המאוחדות, יהודי פולין נחשבו לכן חלק מהאומות המאוחדות, והושמידו אותם בגז. התירוץ הזה לא עבד במקרה הזה, והיהודים בקיצור לא היו לא פה ולא שם, לא היו בשום מקום. עכשיו נחזור כרגע לסיפור של הגז הזה, למה אני מזכיר אותו? מפני שאז הם שלחו את המכתב הזה, ודרשו להם תגובה תגובה של הממשל האמריקני באותו קביע הבטחה, ולא חושב, הם קיבלו תשובה שלילית ממנו, אגב, זה גם כן דברים, קיבלו תשובות מנומקות על ידי הצבא האמריקני, הגיע מכתב מהמטכ"ל האמריקני שמסביר למה לא, והם אמרו למה לא, מפני שאנחנו לא מוכנים למלחמה, בגז לא מוכנים, וזה לא יעבוד פשוט מבחינתנו, מבחינת צבאית אנחנו נגד הדבר הזה. לא, אנחנו הולכים על מטרות צבאיות. לא, במכתב, אני אומר לך מה כאן נכתב במכתב, במכתב נכתב ש אנחנו לא מאמינים במלחמת גז, יכול להיות שגם, אבל אנחנו לא רוצים להפעיל גז, שאנחנו לא, עכשיו, המכתב הזה, אני לא חושב, המכתב הזה הגיע איכשהו לנשיא רוזוולד, ויש עיתונאי, יש היסטוריון אחד בשם, ברח לי השם שלו, חשוב מאוד אגב, שחיטט במסמכים של רוזוולד, ומצא את המכתב, עם הערה בכתב ידו של רוזוולד, שמפנה את זה למרשל, או שזה אומר שר החוץ שלו, אני לא יודע מה, והוא כותב לו מה אפשר לעשות בקשר לזה. ואז אומר הלל, תראה, אני סמרטוטר שבאתי מארץ ישראל חסר כל, ילד בן 30 ומשהו, כתבתי מכתב לנשיא ארצות הברית, שכותב במכתב, מתייחס לזה ואומר לראש הממשלה, מה לעשות? תאר לך מה קורה אם זה היה מגיע מבן גוריון או מוויצמן. צריך להבין כאן על מה אנחנו מדברים, כלומר על ההתייחסות הקטנה הזאת של, נו, של הנשיא, שלא אגב לא היה צדיק גדול בשום מקרה, כן? שזה מה שמקשר אותנו למי הקים את המדינה?
כן, רגע, אז... לא, כי זה מה ש... אם אתם לוקחים, אז אני אומר, אז בואו נסכם את מי הקים את המדינה. שני רעיונות עיקריים שניתנו על ידי, שני דברים עיקריים. המרד, המרד שבלעדיו לא היה קורה כלום, כולל כל המסך, מסך שפרס עליו האצל באמריקה, זה דבר אחד, ו... מה זה? אגב, אני רוצה להגיד לך משהו, מאז שאני הייתי מפורסם, אני מקבל במסנג'ר כל מיני דברים שאני לא יודע איך להיפטר מהם, מכל מיני אנשים בחוץ לארץ. אי אפשר. מה? אי אפשר? איך אני... איך מחצה? נחצה לבקש הימני. על האדום, על האדום. אין לי אדום, יש לי גם לזה. איפה שהבוין, איפה שהבוין תלחץ. אוקיי. לא, לא, איפה שהבוין. אז תענה, אז תענה מתי... לא ענה, אני לא אגמור. אבל במנתק לו. אוקיי, בקיצור, זה אחד, אם אתם רוצים כל מיני אנשים משולים בכל העולם מתקשרים אליכם, אז זה קיים כאן. אז אני מסכם את זה בצורה הזאת. קודם כל, הסיפור של המרד. הסיפור של המרד הוא סיפור חשוב מאוד, מרכזי בהקמתה של ישראל, שהוא מתקיים בשני זרועות. הזרוע שקיימת בארץ של המרד הצבאי, עכשיו הביקורת כלפי בגין בסיפור של המרד זה ש וזה וממנו הזהירו אותו בגין היה אם תיקחו אנשים אחרים שעסקו בשחרור לאומי מנהיגים אחרים שעשו בשחרור הם הפכו אחרי שהם גירשו את המנהיגים קולוניאליים הם הפכו להיות לשליטים בגין לא הצליח קודם כל הוא גם לא רצה אבל הוא לא הצליח ליצור צבא עממי כמו שהאצל היה אמור להיות אגב, זה גם כן לא ככה דיברנו, וזה הוא נכשל, כלומר הצבא העממי היה בסופו של דבר ההגנה. אני מניח שלא, היה לו גם את התשתית הכלכלית והחברתית שהיה לה בצד השני, זה אתה לא יודע. אוקיי, בסדר, אבל הטענה של... אוקיי, אז הסיכום, זה דבר אחד, ודבר שני, שאי אפשר, זה רעיון, המרכזיות של רעיון היוזמה החד צדדית, שיחק כאן, כלומר הפירוק הזה של המשוואה ושצריך להבין חשוב לדעת וזה צריך לעבוד עליו, אני עבדתי על זה חלק בספר של עניין של היהודים כמה העניין של המדינה וכל האתוס הזה של הציונות שעבר למדינה בלה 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 כמה שזה דבר נכון פשוט כמה שהרעיון הזה של המדינה של היוזמה החד צדדית הכלא המנדטורי עד הרגע האחרון הסוכנות היהודית נצמדה למשוואה המנדטורית וכאשר היא לא עבדה, כאשר היה ברור כבר שהיא לא עובדת, הם עשו מין תרגיל כזה, הם לקחו את, הרי ועדת הפיקוח של האום, הייתה צריכה להקים כאן את, את מועצת מדינה זמנית. מי היה אמור להקים מועצת מדינה זמנית? ועדת הפיקוח של האום, כן? אז הם לקחו שני גופים, שבגלל גילי המפליג, אני שכחתי את, אחד, הוועד הלאומי והסוכנות, הוועד הלאומי מנה 36 אנשים, הסוכנות מנה 13 אנשים, הם קראו להם הלמד וו והיוד גימל, כלומר הם לא קראו להם, והם, ואז ששאלו את בן גוריון מה זה הדבר הזה, זאת אומרת, עד שהבריטים עוזבים, אנחנו למד וו ויוד גימל, אחרי שהבריטים יעזבו, אנחנו נהיה ממשלה, כלומר אפילו, אנחנו חשוב להיצמד למתווה המנדט, חשוב להיצמד למתווה המנדט, למתווה המנדט, ולכן בסופו של דבר שבן גוריון עשה והנמלה שנופלת לתוך החור עם מקש, הוא שבר את המשוואה, הוא שבר את המשוואה ונתן הכרזה חד צדדית על הקמתה של המדינה. אני חושב, אז אוקיי, זה פחות. כשעזבו. מה? כשהבריטים עזבו. לא, לא, ההכרזה קודם כל העבר, נדמה לי שההכרזה קדמה לעזיבת הברית. לא, היום. נכון, מה? בכמה שעות. בכמה שעות. אבל חכה, אז צריך להגיד עוד משהו. אז צריך להגיד עוד משהו. על שולחנה של מועצת הביטחון, הייתה הצעה אמריקנית לבטל את תוכנית החלוקה בכלל. כלומר, זה לא אומר שכאן מסתיים הסיפור שהבריטים עושים. אגב, תאריך העזיבה של הבריטים, הוא לא היה חשוב מבחינת תוכנית החלוקה של האום לחלוטין, לא היה צריך לעשות משהו בתאריך הזה, מפני שהייתה אמורה לעמוד כאן ועדת הפיקוח של האום, שתפקח על הקמתה של המדינה, וזאת לא הייתה. עכשיו, יכלו להגיד, הבריטים עזבו בו, עכשיו נקים משטר נאמנויות, זה היה הרעיון האמריקני, להקים משטר נאמנויות בארץ ישראל, אמריקה התחילה לסגת מתוכנית החלוקה, בקיצור.
והיא נדרשה כאן עוד פעם איזו החלטה בשביל, כן, אחד, ואני כן כושר, וגם אני אומר את האיומים של העצב, כל הזמן צריך לראות את הקרוזים של העצב, אתם לא תעשו את זה, אנחנו נעשה את זה. וחברים של בן גוריון, אני מצאת אותם בספר עניינם של היהודים, אומרים שעד הרגע האחרון הם לא היו משוכנעים שבן גוריון הולך להכריז על המדינה. הם לא היו משוכנעים בזה. כן, בן גוריון לא היה משוכנע. אוקיי, אז קצת, אוקיי, זהו, עכשיו... חבר'ה! ממש, גם כמעיין המתגבר שמרגישים באמת כמה... האיש שידע יותר מדי. האיש שידע יותר מדי, ממש, זה פשוט נהדר. נהדר, תודה רבה. אנחנו לפי הסדר, עכשיו אני אגיד לכם מי לפי הסדר, ואז לא תריבו. מי זה גם אני? מי רוצה? יוסי ומיכל, אני תכף מוסיפה אתכם. יש לנו את יגאל, אמיר, רמי, סליחה, נורית, דורון, אבנר ואילן. ועכשיו אני מוסיפה, ואתה בראש הרשימה, לכן אתה לא רשום בה. אתה לא מבין איך זה עובד. דיפולט. אז אמרנו מיכל ומי עוד אמר? ויוסי ברנע. בסדר. בבקשה. בטח. רק תגיד ז'אק. בסדר גמור. אז יש לנו. אוקיי, בבקשה יגאל. ברנט יקירי, כל הכבוד על ההרצאה, ממש עשית עבודה יוצאת מהכלל, ההרצאה שלך היום הרבה יותר טובה מהקודמת. זה התחלה מאוד מסוכנת. יגאל, דיר בלגיגן. עכשיו ברצינות, יש הבדל בין המסקנה שלך שאני שותף לה, אי אפשר היה בלי להילחם בבריטים באמצעות אצל ולחי, אבל עם כל הכבוד, זאת אומרת, זה לא תואם את הכותרת, יש הבדל בין מי זרק את הבריטים לבין מי שהקים את המדינה, זה שני תחומים לגמרי, שני דברים לגמרי שונים. אם אני, עם כל הכבוד ועם כל ההערצה שלי לאצל ולחי כשהייתי צעיר, אי אפשר להקים מדינה באמצעות הכרזה במוזיאון תל אביב. בלי לאכלס את המדינה, אי אפשר אלא. לכן בסיכומו של תהליך, המפאיניקיות צדקה במקרה הזה. המפאיניקיות צדקה במקרה. צריך לקחת בחשבון את המחקרים של יגאל אלם בנושא של הבריטים. אני חוזר על ההערה של אגסי. ברגע שהבריטים החליטו, ולא במקרה, לעזוב את הודו, לא היה שום אינטרס לבריטים להמשיך להחזיק את הצרה הזאת שנקראת. הוא יהרוג אותך, הבחור שיושב שם יהרוג אותך. הבחור הזה יהרוג אותך, זה שיושב שם גיא פלג. יהרוג אותך. נפח. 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 חברים, רגע, בבקשה. בסדר, אפשר... יש הבדל. אצל פעל בהודו. יש הבדל. חבר'ה, לא יעזור לכם. אני אענה לכל הדבר. רגע, אם לוקחים אפילו את הרגע הדרמטי של הכרזת המדינה, כמה שעות לפני ההכרזה, כל החברים של בן גוריון התנגדו להכרזה, התנגדו להכרזה, בן גוריון היה היחידי שהיה בעד הכרזה, למה? כי הבריטים אמרו לו בצורה מפורשת, אם אתה לא תכריז על המדינה, אנחנו בין כה וכה עוזבים. זה אני לא אומר, כל הפרטים, כל האנקדוטות האלה, והן באמת בגדר של אנקדוטות, לא שווים את הסיפור של מי הקים את המדינה, ואני חוזר למפאיניקיות, זאת אומרת, אי אפשר להקים מדינה בלי להכלס, בלי להכלס אותה. זה פשוט לא נכון. עוד הערה קטנה, חכה, עוד הערה קטנה, בעניין הלל קוק. כשהלל קוק משתמש במונח עברי, הוא מתכוון אך ורק ליהודים, ובעיקר ליהודים שנמצאים מחוץ לישראל. זאת אומרת, הסיפור של התגלגלות המושג עברי
בכיוון של מדינה עברית, צבא עברי, שוטר עברי וכדומה, זה שני עולמות לגמרי שונים. צריך לקחת בחשבון, ואני לא יודע אם ומתי נפגש בכלל הלל קוק עם חורון, הדיאגורזי כן, חורון. נפגש איתו, בזה. אני לא יודע מתי. לא, יש השפעה, אני עובד על זה. יש לך תאריך. יש השפעה, אבל על כל פנים, התפנית, אני הכרתי את הלל קוק ב-72, 3, משהו כזה. אז כשהוא דיבר על, כשהוא השתמש במונח העברי, זה היה 180 מעלות שונה מהוועד העברי. זאת אומרת, זה שני עולמות לגמרי שונים. במקרה אחד, במקרה הראשון, הכוונה ליהודים ובעיקר לשואה, בצורה מתוחכמת, אמרת את זה, בצורה מתוחכמת, כשהוא דיבר יותר מאוחר בשנות ה-70-80 על עברים בהקשר לרטוש, חורון וכדומה, הוא דיבר כבר על עולם לגמרי שני. הוויכוח הזה היה קיים לא רק עם הלל קוק, שקיבל את זה בצורה הרבה יותר מהר, אפילו הקשר בין העבריות לבין יאיר שטרן, היו מפגשים בין רטוש לשטרן, הם היו חברים, ומהבחינה של הקמת מדינה וכדומה, אבל שטרן כל הזמן התנגד למונח עברי, זה לא במקרה. הלל קוק בדיוק הפוך. ההגדרה של עברי עבור הלל קוק לא רק כללה את יהדות, את הפליטים היהודים לאירופה, אלא כללה כל יהודי איפשהו שאין לו מדינה ריבונית שהוא שייך אליה, שזה כלל גם את יהודי ארץ ישראל פלסטינה הכבושה. כלומר, מלתחילה תפיסתו של העם העברי כללה כל יהודי שאין לו מדינת לאום, אוקיי? אתה צודק שהוא לא חשב על המעמד או הזהות של לא יהודים. רגע, אני גם עושה, רוצה להגיד... רגע, עוד דבר, לגבי הקשר שלו עם תפיסת העבריות של הכנענים, ההבדל הגדול והמהותי שהיה בין התפיסה של קוק והכנענים, שהוא תפס את האומה העברית כיורשת של העם היהודי. הוא לא פסל את שנות הגלות כחלק מההיסטוריה של העם העברי, לעומת הכנענים שדילגו על זה. וזאת הייתה הטענה הגדולה שלו. כשאמרו לו, אתה בסך הכל כנעני, זה היה מרגיז אותו כמעט כמו שכשהיו אומרים את הדברים האלה. ושתם כבר לא התארגז מההגדרה הזאת. לא, אני לא... לא, אני חושבת שיכול להיות שתפסת אותו ביום היש. אני קראתי אותו 92-3, הוא עדיין התארגז. יוסקה, למשה. בבקשה, משה ויוסקה. שני הערות. אחד לגבי אי אפשר להקים מדינה ללא אכלוס. ואני כמובן מתנגד לחלוטין לדבר, זה הרעיון הגאוני של הרצל, זה הגאוני של הרצל. הרצל אמר, וז'בוטינסקי חזר אגב אחריו, אנחנו מבקשים מהבריטים לעשות מה שהם עשו במקום בכל מקום, להקים משטר קולוניזטורי, משטר מיישב. המשטר קודם ליישוב, זה המחלוקת הגדולה אגב בין הציונות המדינית לציונות המעשית. הציונות המדינית חשבה שהמשטר קודם לאוכלוסייה, במובן מסוים, הציונות המעשית לא דיברה בכלל על המשטר, זה בדיוק אחת הבעיות. מבחינת של בן גוריון, במובן מסוים, לא נדרשה בכלל הכרזה, זו הטרגדיה האחרת. בן גוריון חשב שמושבה, אני מצטט אותו אגב בספר שלי, מושבה עברית זה כמו מדינה, הוא דיבר על משהו אבולוציוני, כלומר, ההכרזה בעינם זה דבר מיותר. כולל החוקה. כן, נכון, נכון. מבחינתם של הציונים המדיניים, ההכרזה הייתה כמעט הכל. אתה מכונן באמצעות ההכרזה. אתה מכונן את המדינה באמצעות ההכרזה. כן? ולגבי המפאיניקים, אני יושב כאן לידי, אז ההכרזה, מה כבר מכריזים? על מה אתה מכריז? על עובדה קיימת? אנחנו מדינה, לא צריך להכריז עליה, כן? לא צריך להכריז עליה. זה לגבי הדבר. עכשיו, יש כאן שאלה חשובה שהעלתה בקי, מה
היה מעמדם של לא יהודים במדינה שהלל מדבר עליה, שהם מדברים עליה בשנות ה-40. קודם כל, צריך להבין, זה שונה, קודם כל, התפיסה אגב הלאומית שלהם, וזאת אחת המגרעות של הקבוצה הזאת, אני מכבד אותם, זו התפיסה המקובלת, היא בעיקרה של לאומיות אתנית, למרות שהם חורגים ממנה ברגע שהם מגיעים לאמריקה. אבל הם לא, השאלה מבחינה, ולכן, קודם כל לגבי מה שקיים בארץ, בארץ ישראל יש רק אומה אחת, לאום אחד, לאום עברי, כל השאר אין אומות אחרות, אין קבוצות אחרות, אין קבוצות לאומיות אחרות, זה דבר ראשון. עכשיו, לגבי מעמדם של הערבים, לא, זה נכון שלא, אני לא נתקלתי עדיין. זה סופר מה שהיא אומרת בעצם, כי הוא כלל בעצם, אם הוא אומר כולם, זאת אומרת כלל את הערבים. רגע, רגע, לא, רגע, רגע, אני אמרתי שהערבים לא לאום, לא אמרתי שהם כלולים בלאום העברי, זה לא אותו דבר. מבחינתו, בתוך, בגבולות ארץ ישראל, יש רק אומה אחת שהיא האומה העברית. והם מסבירים את זה, הם אומרים, זה לא יחסים של רוב ומיעוט, התרבות הדומיננטית, התרבות העברית, כן? שיקולים... זה תפיסה לאומית, האזרחית. כן, כן, אבל, לא, הנקודה היא, האם אתה במסגרת התפיסה הזאת, שהם מפגינים שם, הערבי יכול להיות עברי, וזה לא נאמר שלא יכול להיות, נאמר שכולם יושבי זכויות וחובות, אני עדיין מחפש את הטקסט המכונן שיגיד את הדבר הזה שהערבי יכול להיות עברי אז. זה אצל ז'בוטינסקי, באופן אישי הכל, באופן ציבורי כמו. אוקיי, אתה יכול לראות את זה בצורה עקיפה. נכון, זה נכון, בצורה עקיפה אתה יכול לראות את זה, תראה, הרפובליקה מיוסדת, וזה כאן אני מסכים לחלוטין עם יוסקי, העיקרון הוא, נעמוד שהוא מפיינית, העיקרון הוא שוויון בזכויות וחובות, זה רעיון בסיסי, וברגע שאתה מדבר על הדבר הזה, אז ה... כן, אני חושבת שגם אתה צריך להסתכל על ההקשר הפוליטי וההיסטורי. בשנות ה-40 הם לא היו עסוקים במעמד של הערבים בישראל. אבל המדינה היא חילונית, חייבת. בהצלה של יהודים ובהמשכיות של הקיום היהודי. נכון. והפרוגרמה הפוליטית הזו נולדה מתוך המציאות של השואה, באופן חד משמעי. אחר כך, לדורות השנים, הם דיברו על, ויוסקי יכול לדבר על זה יותר טוב מכל בן אדם אחר, על לאום ישראלי, כן. שהוא יהיה אינקלוסיבי, ושכל בן אדם בעל דת כלשהי יוכל להצטרף ללאום הישראלי, כאינדיבידואל, כן? ולהיות ישראלי לכל דבר, אבל יש הבדל מהותי בין התפיסה הלאומית שלהם לפני, בזמן, בשנות ה-40, והתפיסה הלאומית שלהם אחרי. כבר בשנות ה-40 היה ויכוח בין חורון, לבין ז'בוטינסקי, שז'בוטינסקי התנגד לזה, וחורון אומר לו בצורה מפורשת שזה כולל גם את הערבים, זאת אומרת, הוויכוח, האידיאולוגיה, זה היה קיים כבר אז. אבל הם היו אנשים... ואם הוא נפגש עם חורון אז... הם לא היו אידיאולוגיה. אז הוא היה מודע גם לוויכוח האידיאולוגי הזה. נכון שבפועל הסיפור היה אחר. אנא אפשרו למפאיניק המסכן והנדקע לפצות את פיו ולהפך. פעם ראשונה בחיים שלי שאני מפאיניק. עכשיו אני נדקע ומסכן. ואני רוצה לספר. לא כל האוטוביוגרפיה שלי, אבל פרט אחד ויחיד בלבד. בפברואר 1948, גולדה מאיר נעמה בקולנוע עדן. ואז איזה בחור קטן, צעיר, העיז לצעוק קריאת ביניים, והיא הייתה, יוקם צבא עברי מיד. ואז היא הפסיקה את הנאום והתחילה לדבר על הפרחחים האלה וכן. מהלא נחמדים? איזה חודש היה? פברואר. בפברואר אני רוצה... הייתי לא נחמד כבר אז. יש כאן הערה, לגבי העניין האידיאולוגי, יש כאן איזו טעות, וזה אני חושב, בקי אמרה לי לפני הרבה שנים, שאני לא חשבתי ככה, דיברנו אז באוניברסיטת חיפה, העמדה של הוועד היא לא עמדה אידיאולוגית לגבי העבריות, זה משהו שנוצר כתוצאה מפרקטיקה. חשוב מאוד, את אמרת, מהניסיון האמריקני, ואני היום מסכים, מזדהה עם זה לחלוטין עם המשפט הזה, זה לא בא מאידיאולוגיה. עברית אז, זה היה פרפרזה למילה יהודית, פרפרזה מתוחכמת. לא, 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 שהתעלמו מהשואה בארץ ולא היו מוכנים לעזור ליהודי אירופה, זה דבר שמפתיע אותי עד היום ואין לי הסבר לכך.
ההסבר להתנהגות של הבריטים הוא זה שהם היו מעוניינים בנפט. וזה מגוחך. האמריקאים גם היו מעוניינים בנפט, והייתה חברה סוקוני וקום ששירתה את האמריקאים ולא את הבריטים, והאמריקאים אף פעם לא חשבו לחזר אחרי הערבים. ועובדה שזה לא הפריע לסוקוני וקום בכלל. זאת אומרת, כל הטענה שהיה פה סיפור על נפט, גם אם היא נכונה, היא מוזרה ביותר, כי אין לה שום בסיס כלכלי שזה היה הטענה שלה. זה פרט חשוב. באשר לארץ, צריך לדעת, בגין לא היה ידוע. שמו בארץ בשביל האנשים שהריצו אותה הייתה, היה המפקד. הם לא ידעו את שמו, זה דבר חשוב. חשוב שהבריטים תמיד טענו שיש פה טרור, ושהסוכנות תמיד אמרה זה קבוצה שולית מאוד, והבריטים אמרו זה לא נכון, כי כאשר אנחנו רודפים אחרי אצלניק, אני מדבר על ריצה, והאצלניק נכנס לשכונה יהודית, הוא נעלם. והבריטים לא הצליחו למצוא אותו, למרות שהוא היה מיעוט ואפילו מיעוט צנוע, איש לא הסגיר אותו. זה פרט חשוב, וזה הסביר למה היא ירום. מה? חוץ מבסזון. אתה רואה, הסזון זה דבר מעניין, כי הסזון היה יחד עם תנועת המרי, זה אני אומר בסיכוי שזה דבר משנה, שאלה שני הפכים ברורים מאוד, הסזון ותנועת המרי, והם התקיימו צד בצד. אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אני זוכר כל מיני דברים מוזרים ביותר שקרו, היו רציחות הדדיות למשל. היו טענות שאדם בגד והרגו, סתם אנשים, זה אגב ידוע, היו האנשים ששמיר הצטער על זה שהוא הרג, אנשים בטעות. גלעד, גלעדי, הבת שלו קרא גלעדה, שמיר. העובדות האלו מדברות בעבור עצמן, מה שחשוב לזכור, זה א' שהיה בלבול גדול, שלא היה ברור מה הולך, אני זוכר למשל כשהיה עניין סטרומה, לא ברור מה קרה שם, והעיתונות סיפרה על זה בכל מיני רמזים, כי הצנזורה לא נתנה לפרסם את זה. זה דוגמה שצריך לא לשכוח. כל הסיפורים האלה, אחר כך העניין של אקסודוס וכן הלאה, היריעה רחבה מאוד, אבל צריך לזכור שהבלבול היה גמור, שדובר על מדינה בדרך, ועל זה כבר נאמר, אתה דיברת על זה שהמדינה בדרך למעשה הייתה הבסיס למדינה שקמה, אבל זה לא היה ברור בזמנו. למשל, אנחנו לא הכרנו במערכת החינוך הבריטית, והכרנו מערכת חינוך שלנו על בסיס הרעיון של המדינה בדרך. זה אולי אחד הדברים החשובים. ונשכחו הדברים האלה, לא, הם לא מוזכרים בספרי ההיסטוריה, ולכן האווירה שהייתה בארץ הלכה לאיבוד. אני מדבר על האווירה, התחושה שהייתה כשאני הייתי שם, ואני זוכר את זה, איך הרגשנו כלפי, למשל, אנחנו היינו עוינים לאצלניק, ולא היינו מוכנים בשום פנים לשתף פעולה עם הבריטים נגד האצלניק. הוא צדק שאתה מפאיניק. אני רוצה משהו לומר לגבי העניין של אינטרסים בריטים. לגבי הסיפור של הנפט. זה קשור למה הוקם האצ"ל בעצם. האצ"ל הוקם כארגון צבאי לאומי, הם טענו, הם ראו את עצמם כתנועה לשחרור לאומי. הם רצו להקים ארגון צבאי, זה גם קשור למסורת של ז'בוטינסקי, בשביל להיות, להשיג את השליטה בארץ. כלומר, המשוואה של ז'בוטינסקי הייתה, אני רוצה הגנה פורמלית, אני רוצה להיות, הם אמרו, הסיפור הזה אבוד, אנחנו צריכים להקים צבא. ולמה אנחנו צריכים להקים צבא? מפני שההגנה היא מיליציה, הגנה היא מיליציה, וההגנה היא מיליציה, היא עובדת מול הערבים על אחד על אחד, ואנחנו מפסידים, אנחנו מראש מפסידים. ברגע שאנחנו מקבלים ארגון צבאי שהוא צבא מקצועי, אנחנו יכולים כמיעוט להתמודד עם המצב, עם המצב הביטחוני. ולמה חשוב לנו להתמודד עם המצב הביטחוני? שאנחנו לא רוצים לסמוך על הבריטים, אנחנו רוצים באמצעות הצבא הזה אולי להשתלט על ארץ ישראל, ואנחנו רוצים להראות לבריטים גם שאנחנו לא זקוקים להם, או שאנחנו יכולים לשרת אותם. ואגב, נו, איך קוראים לו עוד פעם ברח לשם שלו, רזיאל, תודה. הוא אומר לבריטים, הוא כותב מכתב לבריטים, הוא אומר, תשמע, אנחנו לא האויב שלכם, אנחנו רוצים לשרת אותם. אגב, מאוד הרבה, בנאום מפורסם מיד אחרי הצהרת בלפור, אומר לבריטים, אנחנו יודעים מה אתם רוצים, אתם רוצים שנשמור על קדמת אסיה, שאנחנו נשרת אתכם. עכשיו,
החבורה הזאת, סליחה, המפאיניקים, שניהלו, הם לא היו שם. הם היו סוציאליסטים, הם היו הומניסטים, הם היו זה. להקים מדינה... אתה אומר את זה בזלזול? כן, אני אומר את זה כשאתה הולך, כן, אני אומר את זה בזלזול. הומניסטים מבשנתה. לא, לא, אני מזהר הרעיון. אני לא בא הנה להיות קולוניזטור, אני לא בא הנה ליצור צבא. אני אומר, כן, אני מדבר לך על קבוצה שיוצאת לדרך בשביל להציל אומה או ליצור אומה. מה אתה רוצה לעשות? זה שאתה רודף שלום או משהו עם כל... רגע, אבל הם היו יחידים. מה זאת אומרת הם היו יחידים? אתה בתור היסטוריון. אני לא היסטוריון. כל התמונה, ולא רק... מה זה נקרא הם היו יחידים? מה, יחידים שדיברו על... לא, הם לא, אני אומר, העובדה... היחידים שעשו, היחידים שפעלו... למה שהבריטים... לא, למה שהבריטים... למה שהבריטים היו היחידים? למה שהבריטים... הרי אם אתה ריאל פוליטיקאי... לא. למה שהבריטים ייקחו על עצמם ליצור את חברת המופת של ויצמן? הוא רוצה להיות צד סוציאליסט, הוא רוצה להיות כאן הומניסט, הוא רוצה שהבריטים יגנו עליו שהוא עושה את זה, למה? למה שהם יעשו את זה? מה שנדרש היה... זה ליצור איזשהו כוח ריאלי, אמיתי, שיעזור, שישתלב עם האינטרסים הבריטיים. בפולין. טוב, סליחה, רגע, יש לנו פה, יש לנו פה סדר. כן, אוקיי. בבקשה. טוב, אז אתה הזכרת כמה פעמים את המילה בוגד, כן. כולל בתוך הנגמש. ברגע שמישהו, הדעות שלו לא מוצאות חן בעיניהם, הוא בוגד. עכשיו אנחנו יודעים לאן זה עובר. אנחנו יודעים מי הלך לפני אהרון. אנחנו יודעים מי עמד על המרפסת. אני חושב שאני אעזר עם זה. מה אני עושה עם זה? זה שייך לביקוח אחר. זה לא ביקוח אחר, זה מסורת. מה אתה עושה? אנחנו לא רוצים להיכנס לנקודה הזאת. לא, באמת, אנא, אנא, אנחנו ממש... אופס, לקחתי אתם בחזרה. כבר השלמנו, התנשקנו, וזה למה אתה... עד עכשיו היינו רגועים. נורית, בבקשה. טוב, אני רציתי להגיד משהו, ואיגל ציין את זה קודם. אני התחלתי לקרוא את הספר של משה, הגעתי לעמוד 50, אחרי שביליתי 4 שעות, למה? אחרי כל 2 משפטים נכנסתי לוויקיפדיה לראות מה זה אומר, מה זה היה, מי היה נגד מי. זאת אומרת, לעשות את ההצלבה של כל הנתונים. עכשיו, אני ראיתי בתוכנית אצל קובי מידן, לא זוכרת מי כתב את הספר, מי תראה עכשיו, שבן גוריון ביקש דחייה של 5 או 10 שנים, אמר לבריטים, בבקשה מכם, תישארו פה עוד קצת, אני צריך לשטוף עוד כמה דברים, לנקות עוד כמה חדרים, לא יסתדר לי בדיוק. והם אמרו לו, כמו שאמרת, אין מצב שאנחנו נשארים, אפרופו אשתינו, לא אשתינו קדימה, אחורה, אמרו לו, אין מצב שאנחנו נשארים כאן. אנחנו לא נשארים כאן. אנחנו הולכים מכאן. אז אולי באמת, זה כמו בנייה של בניין, של בית. עשינו חצי עבודה, אולי באמת היה מקום להישאר עוד כמה שנים, להשלים את העבודה, להשלים את העיסוק. עוד מפאיניקית, ואתה יודע משהו שעוד רפרף, אני לא רוצה... 6 מיליון נרצחו. כן, לא, לא, לא. אנשים ישנם במחנות, ועד בא פה אומר, טוב, בוא נחתה לא, לא, לא דיברתי על הצלם והאהבה של אנשים, זה שני דברים שונים, לא. אתה בעצמך אמרת שהם לא פעלו להציל אותם, הם נשארו במחנות, זה לא שהיה משהו נגע למשהו, זה לא היה נכון. המספרית רצו להביא לכאן אנשים כדי שתהיה מדינה מספרית, לא דיברו על ניצולים. אבל אם הבריטים היו נשארים כאן, הם לא היו מביאים את האנשים האלה, הם התנגדו. אני גם מבינה, ואני מבינה שכן רצו להביא, אבל לא עשו פעולה להביא אותם, עשו פעולה לאסוף את אלה שנמצאים ברחוב, כאילו לאסוף אותם, להביא, זאת אומרת, מישהו ניגש ופיזית הביא והציל, הייתה פעולה של הצלה. רגע, רגע, כאן את מגיעה לשאלה אחרת, לגבי, קודם כל צריך לראות שההכרזה של בן גוריון על הקמת המדינה נוצרה בשני מהפכים. שהוא ביקש. מהפכה אחת זה המהפכה של ההכרזה עצמה, מהפכה שנייה זה שקבלת עיקרון ההגירה ההמונית, כלומר שערי הארץ נפתחו ללא מגבלה, ללא מגבלה, זה קבלה, זה, בזה כמובן היה חידוש אדיר. מה שהיה חס... ביטול הציונות המדינית. המעשית. המעשית ויתרה על המדינה. כן, בדיוק, בדיוק. זה הייתה הודעה בכישלון של התפיסה הקודמת עד למלחמה. אגב, גם בתוך המלחמה, אני מראה את זה בספר, התפיסה של ההגירה הסלקטיבית, זה היה, היא הייתה בתוך המלחמה קיימת בזה. ולכן המהפך של בן גוריון ביצע, ואני אומר שאני אומר שבן גוריון ביצע מהפך, זה עולה לי בדם, אבל זה נכון. המהפך היה גם בעניין הזה וגם בעניין ההגירה ההמונית, וגם בעניין ההגירה. מה שאם היה הלל שם,
עושה את המהפך. אז הממשלה שמוקמת הייתה שולחת נציגים לכל ה... נו, היא הייתה עושה את זה ב-45, הייתה שולחת נציגים ליהדות הפליאה הזאת, ומנפיקה להם דרכונים ארץ ישראליים. כלומר, אגב, ואני רוצה להגיד לכם, תחשבו, כאשר הם דורשים, מה שהוועד דורש מהאומות המאוחדות בסוף המלחמה, במסגרת ההסכם, אנחנו אומה, אנחנו דורשים הסכם, אנחנו דורשים רפטריאציה לארץ ישראל. כלומר, כמו שאתם באירופה, כמו שאתם באירופה מכוונים את הפליטים השונים לארצות שלהם בסוף המלחמה, אנחנו דורשים מכם לכוון את הפליטים היהודים לארץ ישראל. זאת המולדת ההיסטורית שלהם, זאת, כלומר, וזה נקודה אגב חשובה מאוד, בגלל שהיהודים התקעו בתוך הסיפור הזה. כלומר, כשאתה הולך למחנות, מחנות הפליטים, לאן אתה מפנה את היהודים? כל יהודי, היהודים בהתחלה יושבים שם עם הרוצחים שלהם, יהודי רומניה למשל, יושבים במחנה רומני, ובתוכם יושבים גם האלה שרצחו אותם כרומנים. אתם מבינים? זה בהתחלה, אחר כך בא הריסון, זה בשביל דוח הריסון שאומר, אנחנו מתייחסים ליהודים קצת שונים, בהבדל מהנאצים, רק בזה שאנחנו לא הורגים אותם, ואז יוצרים מחנה ליהודים. אבל עדיין, לאן היהודים האלה ילכו? לאיזה ארץ יפנו אותם? ואז הרעיון, עכשיו, תקשיבו לחבורה החצופה הזו, הם לא רק מדברים על הרפטריאציה של יהודי אירופה, אלא גם של יהודי המזרח התיכון, הם גם את זה דורשים מבעלות הברית. זאת האומה, זאת האומה, והם חלק מהבעיה היהודית. התפיסה היא כאן, התפיסה היא תפיסה רחבה, אי אפשר לדבר בכלל, היום אנחנו, זה פשוט מבזבז מילים בשביל להבין על מה האנשים האלה מדברים. אנחנו רוצים גם את יהודי המזרח התיכון שתביאו, וזה עליכם. אגב, אנחנו גם חלק מהאומות המנצחות. אנחנו ניצחנו במלחמה, כמו שניצחנו, אנחנו חלק מהאומות המאוחדות, אנחנו דורשים חלק בשלל, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אחד השלל של המדינות, אוניות למשל, האוניות של המדינות הציר, מחולקות על... אנחנו גם רוצים חלק, אנחנו רוצים חלק מהפיצוי שמעונק לאומות העולם. אחר כך מגיע העניין של גם הסיפור של אנחנו עושים מושב בארגון האומות המאוחדות. יש כאן המון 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 דברים, אוקיי, אני לא יודע אפילו איך הגעתי לזה. דורון ואבנר, איפה? אז דורון ואבנר, בבקשה. טוב, אז קודם כל אני לא מפאיניק. זה אחרי שנשמע אותך, זה הפעם היחידה שהצבעתי למפלגת העבודה, זה היה כשעמיר פרץ היה הראש. אז אתה מפאיניק. אז זה דבר זה בדיוק הדיכוטומיות שאתה אוהב לעשות. עכשיו ההצעה הייתה מעניינת מבחינת האנקדוטות שבה, אבל לא הבנתי פשוט מה הקשר בינה לבין הכותרת, פשוט לא הבנתי. ואם ניקח את המשל שלך על הנמלה, אז אנחנו יכולים לקחת את המשל הזה על נמלים שבונים, כן, עשרות שנים בונים את הצבא, בונים את הסוללים, את הכבישים, שופכים את הדם, ואז באה איזה נמלה ודוחפת איזה מין דחיפה קטנה בסוף, ואז אתה בא עם זכוכית מגדלת 50 שנה אחרי זה, והופכת אותה לנמלה שבגללה קמה המדינה. כן, אוקיי? כי יש עובדה אחת שאתה לא ציינת, שהיומנים פשוט לא עלו לארץ. הימנים לא עלו לארץ לשפוך את דמם כשהשמאלנים עלו. מה אתה אומר? שנייה, למה? על מה אתה מדבר? אני מדבר על המכתב בין ז'בוטינסקי לבין בן גוריון, שז'בוטינסקי אומר שאולי הם הרוב פה בארץ, אבל בגלות הימין הוא הרוב. כן, אבל זה בגלל שבן גוריון לא רצה שהימין ימין עלה לארץ, זה לא נדירים, הוא שלט בהגירה. אז הם רצו, מי מנע מהם? מי מנע מהם? מי מנע מהם? אני אגיד לך מי מנע מהם. מי שהחזיק, אני אגיד לך. מי מנע מהם לעלות לארץ נפלה? לכיסטור הציונים. מי מנע מהם בתקופה שוויצמן אמר רק תעלו, תעלו לארץ. וויצמן אמר רק תעלו. שנתנו את המנדט, כן, הייתה תקופה כזאת ש...
כן, היה תקופה כזאת שהיה אפשר לענות. כן, אבל בייסמן התנדש, בייסמן התנדש. ועוד אתה רוצה לציין שסבא שלי הוא בוויזיוניסט, רק שתהיה... אבל סיסלח לי, אתה... אוקיי, אבל הוא כבר אמר אותו. סבא שלי הוא בוויזיוניסט, הוא דוקטור למשפטים, ואפילו לימד את בגין שלך למשפטים. והוא עלה, רק בעקבות השואה, הוא לא עלה לפני זה, אוקיי? הוא לא היה בין אלה שהקימו באמת את המדינה, ששפכו את דמם, ואתה מתייחס אליהם בתור בוגדים, אתה קורא להם בתור בוגדים. אתה לא, תשמע, יש גבול. רגע. אתה קראת בתחילת דבריך, סליחה, אבל אותי זה מרגיז. שאתה קורא לאנשים כאלה בוגדים, כמו בן גוריון, זה היה בדברים שלך, וזה מתקשר גם להרצאה שראיתי לך בפרוטה פשוט שלך, ופשוט הזדעזעתי, אני לא אכנס לה כי זה לא נושא, אבל זה הייתה פשוט הסתה. אז אני אוהב זה עם הארון, אז אני אוהב זה עם הארון. רגע, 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 משה, אני יכול לענות על דברים כאלה? לא. תשמע, יש כאן... לא, אבל חייבים לך. בוודאי שאתה חייב לענות. בסדר, תמשיכי לענות. בוודאי שאתה תענה. אני רק מבקשת שבואו נחזור לתלם דורון אנה. משה, עניינית לענות. לענות? בטח. תשמע, מה שאתה אומר כאן הוא פשוט מבחינה עובדתית לא נכון. להגיד שווייסמן תמך בזה שיהודי פולין יגיעו אליה, תשמע, אתה פשוט מת, לא אמר, תשמע, אז אני לא, אין לי מה, זה מה שאתה אמרת, ויצמן התנגד, למה לא, סליחה, למה לא בשנים הראשונות, שהייתה אפשרי נכון, שמבחינת חוקי ההגירה היה, למה יהודים לא הגיעו הנה, מפני שוויצמן לא רצה שהם יגיעו הנה. לא, כי המצב הכלכלי היה טוב. שמע, מה? המצב הכלכלי בפולין היה... לא, זה פשוט לא נכון. תראה, בואו, יש תוכנית סלחים, רגע, בואו נהיה, יש תוכנית סלחים. בשלהי המלחמה, מלחמת העולם הראשונה, יש פרעות ביהודי אוקראינה, ויש מספר נפגעים אדיר, למעלה מ-200 אלף הרוגים, 500,000 פליטים, פצועים, יש הזדמנות, יש איחוד בין שני אירועים. אירוע אחד זה התגברותה של הבעיה היהודית, אירוע שנייה זה הצהרת בלפור בשערי הארץ, ואז בא נורדאו, שהיה הסגנו של הרצל, היהודי המדיני האחרון שעוד היה בסביבה מהגוורדיה הישנה, ואומר, מציע את תוכנית נורדאו. מהי תוכנית נורדאו? לעלות מיד 600 אלף יהודים, מיד, אומרים, אל תדברו איתנו על זה, זה מה שצריך לעשות כרגע, אל תדברו איתנו על מצב כלכלי, אנחנו נדאג לזה, אומר הבריטים, אל תדברו, אנחנו נעשה את הדבר. ומי מתנגד לדבר הזה? ויצמן. עכשיו, מאיזה שגם ז'בוטינסקי אגב, אני רוצה להיות הוגן, אבל מה הנימוקים של ויצמן, שזה חשוב? אם האנשים האלה יבואו הנה, לא תהיה לנו ארץ ישראל יפה שאנחנו ראויים לה. זה הנימוק של ויצמן, זה לא נימוק של קשיים כלכליים, בוודאי שהיו. זה לא הנימוק של זה של חברת המופת, ולכן כל מה שאתה מציין, סליחה, עכשיו אני מדבר, כל מה שאתה מציין זה הטענה הציונית הקלאסית, שלמה היהודים הושמדו בגולה, מפני שהם היו צריכים להגיע הנה שהיה אפשר והם לא הגיעו, אז לא רצו אותם כאן, לא אמר את זה, משה, אבל זה מה שאני אומר, אני אמרתי שהוא אמר את זה, אני אומר את זה, סליחה. למה אנשי ימין לא רגעו? מה זה אנשי ימין? יהדות פולין, שאתה קורא לה יהדות ימנית, לא יכלה לעלות, זה לא הייתה אופציה, תסלח לי, זה לא הייתה אופציה הגדרה. יהודי, חכו, יש לנו מפורסם של ויצמן, יש לנו שבוע בקונגרס הציוני הבלה בלה בלה ב-1937, לא זוכר את הזה, שבו הוא אומר, מדבר על גורלו של העם היהודי, הוא אומר, שליש ימות, שליש זה בלה בלה בלה, הוא אומר כל הדברים האלה, ואז קם הקהל, אחרי שהוויצמן הכריז עליו כגמור, לא מציע שום הוצאה שפיתה, אבל זה מה שיקרה, אולי נצליח שליש להוציא מכל הסיפור הזה, כל השאר ימותו, ואז הקהל קם ומוחא כפיים, ואתה אומר, סליחה, איך הקהל יכול לקום ומוחא כפיים למין הודעה כזאת של מנהיג שמכריז עליו כמת? בקהל הזה לא ישב בן אדם אחד לדעתי, נציגים שחשב שיסיים את חייו בארץ ישראל, למרות שהם היו ציונים. אתה צריך להבין, ההגירה לארץ ישראל לא הייתה אופציה.
היא לא הייתה אופציה. מפני שהבריטים, מפני שהבריטים לא הסכימו, מפני שוויצמן לא הסכימו. לא הייתה אופציה, כן? לא הייתה אופציה. בקונגרס הציוני האחרון, לפני העצמאות, בבאזל, ב-46, ביולי 46, יוני 46, ויצמן אמר בנאום הפתיחה, אני מאמין במדינה יהודית, אם לא לבניי, לנכדיי. לא, תראה, הסוכנות, שום מה שהשמאל, זה פשוט, תראה, להגיד שהשמאל עלה, בוודאי שהשמאל עלה, ממי שפיקח על ה... מי שפיקח על ההגירה, הייתה הסוכנות, והיא הכניסה אנשים על פי מפתח, מפתח מפלגתי במרכאות. יש שלושים. לא, לא, זה כמה... לא, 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 לא. עכשיו, צריך להבין, לא רק זה, יש כאן את העניין של הסיבסוד, רק שנייה. העלייה סובסדה, חייבים, ההגירה של השמאל סובסדה. אנשים נקלטו למקומות עבודה מוכנים. זה פשוט לא נכון מה שאתה אומר. זה היה מההתחלה. רגע. אני רוצה שעוד היסטוריון פה נדבר. אוקיי, אולי הוא ישכנע את כולנו בדברי אמת אובייקטיביים של ההיסטוריה. הייתי מתחיל עם זה, לא אובייקטיבי, אבל אני חושב שאיכשהו החיים הפוליטיים שלך, משה, הסלבריטאות, הפכה אותך למאוד פולמי, אני חושב שזה דווקא יזיק לעיקר. אני חושב שמה שהתמונה שעולה מהתיאור שלך בהרצאה הזו זה שהלל קוק לא היה כמו שאנחנו דיברנו עליו רבות כאחרון הציונים המדיניים אלא כציוני מעשי. אתה מנסה לאלץ ולהפוך את קוק למשהו שאנחנו לא הכרנו. יש שני מרכיבים בטיעון שלך, הטיעון הראשון זה המרד והטיעון השני זה האסטרטגיה של החד צדדיות של ההצהרה. עכשיו לגבי המרד, אני חושב שזה ממש להסתכל בקשית על המזרח התיכון ולחשוב שהיתוש הזה שהטריד את האימפריה הבריטית באותה עת, זה מה שהכריע אותה. הבריטים, היה מרד יותר חשוב שהכריע אותם קצת קודם, קראו לו המרד הערבי, שהיה ב-39 האנגלים כבר אומרים שהם רוצים לברוח מהמקום הזה, הם לא רוצים להיות פה, המלחמה שמתחילה גורמת להם להישאר פה, רגע אחרי המלחמה רוצים לברוח מפה, כך שהמרד הוא מרד פחות חשוב, ומה גם שמתחילים לגרש אותם מפה מעצמות אחרות, כמו למשל ארצות הברית, ובפברואר 45, בית תעלת סואץ על ה-USS קווינסי, רוזוולט פוגש את אבן סעוד, ולראשונה ישנה התערבות אמריקאית במזרח התיכון, שמסתיימת בגירוש המוחלט של הבריטים ב-56, בגלל פרשת תעלת סואץ. אז הסיפור של המרד, הוא סיפור ממש, ממש לא, זאת העמדה של בן גוריון, בשיקולים, בשיקולים של הבריטים. הדבר השני שהוא מאוד מוצא חן בעיניי, זה דווקא החלק השני של הטיעון שלך, שאני חושב שאותו צריך לפתח. עולה השאלה מתוך הטיעון שלך, מדוע קוק יכל לעשות את הקפיצה הזו למדינה, להקים שגרירות, ולדבר על מדינה, ואחרי זה גם להופיע במועצה המכוננת ולצפות שתהיה מדינה, למה בן גוריון וחבריו לא הצליחו לעשות? אני חושב שזו השאלה המרכזית שעולה מהדברים שלך, להערכתי, וזה כמובן מהשיחות שלנו, אני חושב שקוק הצליח לפתח איזושהי תפיסה הדרגתית, כן, שהיא הצליחה להוביל אותנו לאותה נקודה. והתפיסה הדרגתית היא כזו אחד שמנסה להגדיר מהו בדיוק הלאום הזה שאנחנו מתייחסים אליו. ואמרת את הדברים האלה קודם, כמובן יהודים שאינם תחת רפובליקות או מדינות שיש בהן לאומיות אזרחית, גם מזרח אירופה וגם מזרח תיכון, ובוודאי פליטים בתקופת השואה. הדבר השני זה הרעיון שאנחנו צריכים מדינה כמדינה כמוסד. אני חושב שקוק הוא האדם הראשון שמתחיל לתאר את היהודי המדינתי ולא את היהודי הגלותי. בן גוריון לא מצליח לעשות את זה ב-48, הוא מכריז על המדינה אבל אין לו את הכלים באמת להפוך את המדינה הזו למדינה ולהפוך את האזרחים למדינתיים, את היהודים למדינתיים. אני חושב שקוק דווקא היה מוכזב מהתיאור הזה, הוא לא היה רוצה לקחת אחריות על הדבר הזה שהוא קם פה, שהוא בעיניו, אחרי הפירוק של המועצה המכוננת, לא נתפס בדיוק כדבר שהוא מדינה, אלא כסוג של סמי מדינה או כמעט מדינה. אנחנו נדרשים לעשות כמה דברים נוספים כדי שתהיה פה מדינה, ואולי מבחינה הזו קוק קצת ציטט את המפה. הערכתי היא שצריך לשמור את קוק כאחד שהצליח להיות אדם שחשב בצורה תיאורטית, שהצליח לסרטט איזשהו בלופרינט למה שצריך להיות פה, ודווקא הסיפור המעשי הוא קצת פחות חשוב, כי הפעולות המדיניות שלו הן היו הפעולות המשמעותיות יותר.
אני אגב, קודם כל נתחיל עם הסייפה. אין דבר שאני יותר מתנגד לו זה להצעה האחרונה שלו. אני, מה שמושך אותי כל כך בעבודה של הוועד, זה בדיוק המעשיות שלו. כלומר כן, שזה... זה מעשיות מדינית. בסדר, אני בסדר, זה היה מעשיות מדינית, נכון? זה היה המטרה של הפוליטיקה, להיות, להיות מעשית, להיות ריאל פוליטיק. להיות ריאל פוליטיק, זה מה שאני... הייתי ביום חמישי ביום כיפור, אני יהודי טוב שכמוני, הגעתי עם אופניים ליושקה, ודיברנו על ה... ודיברנו על הדיבור הזה, ואז יושקה אמר לי, וזה, תשמע, זה היה מכונן אגב מה שאמרת, יושקה אמר לי שהילל, שיושקה התחיל לכתוב את הספר שלו, הבן דד ולום, אגב ששכחתי לציין, ואני מציין את זה עכשיו, ואני חייב, אני פשוט, שזה הספר הטוב ביותר שנכתב עד היום על הילל קוק ועל הוועדים, ושאני מקווה שהספר שלי יוסיף משהו לו, אני לא בטוח. אני לא בטוח. כן, בסדר. Nobody is perfect, כמו שאומרים. אז זה באמת הספר, ההצגה, ההצגה היא שם תמציתית מאוד, הספר קטן יחסית. אז דיברנו על הדבר הזה, וכאן עלה נקודה חשובה מאוד שהייתה במאירת עיניי. יוסי אמר זה שהספר שלי יוסי התחיל למאמנה חברתית וכל מיני דברים כאלה, פילוסופיה. אני לא יכולתי להגיע להילל בלי הספר בגלל זה. אבל כשהילל שמע את זה, הוא קיבל קרחצן, אתה אמרת, הוא לא. והיום אני מזדהה עם הילל. כלומר, אני מזדהה עם, זה שזה לא פילוסופיה מדינית, במובן הזה, שזה, יש בזה המון פילוסופיה מדינית, אבל זה מובע בצורה אחרת לגמרי, שאני עוד לא מצליח לנסח אותה. כן? ולכן המעשיות של, הדברים האלה, הדברים הענקיים האלה, כשאתה מדבר על הצלה של מיליוני אנשים, אתה מאוד מאוד מעשי, אבל תשמע, זה דבר ענק. אני רוצה לי להגיד על העניין הזה הפילוסופי. המודל שלי היה אחד הפרסומים המצטיינים ביותר בהיסטוריה, וזה המניפסט הקומוניסטי 1848 של קרל מרקס ופרידריך אנגלס, שזה, בלי להתחשב בשאלה אם אתה בעד או נגד וכמה אתה מסכים, זה דוקומנט פנטסטי. וזה מתחיל בהיסטוריה או בפילוסופיה, וזה מדבר על פועלים שלא ידעו קרוא וכתוב וזה הצליח. ולכן מבחינה פרקטית חשבתי שפה להתחיל באופן תיאורטי חשוב. כן, לא, זה בסדר. זה נכון. את האליטות שאתה מתנגד לה. אבל צריך, לא, לא, צריך להביע את זה. לא, לא, זה בסדר, רק צריך להביע את זה במונחים של שחרור לאומי. כן. במקום האלמנה חברתית לדבר על עם מדוכא, העולם ש... גם זה מדובר שם, אבל נתחיל לפני אמנה חברתית, זה פרק חשוב, העברית שלי. לפני המושג האמנה החברתית לא היו עמים מדוכאים. אוקיי, בסדר, בסדר, בסדר. שהמהפכה הצרפתית יצרה תמונה חדשה של לאום שלא הייתה קודם. עכשיו, עוד הערה אחת לגבי מה שהוא אמר, ובזה... בזה אנחנו נסיים לצע, אני מתנצלת מכל אלה שלא הספיקו. אני אגייס את... לגבי העניין של המרד והשלמה. תראו, חבר'ה, זה לא יעזור לכם, לא יעזור לכם שום דבר. לא. לא למפאיני כזה ולא... לכן, בקשר למרכזיות של המרד בסריקת הברידים מהארץ. אני מגייס את יהודה באואר, שהוא בוודאי לא חבר של העצם. יהודה באואר... כותב בשנות ה-60 דברים שלו על המחתרות וכל הדברים האלה, הוא נוקט בדבר הרגע, הוא אומר, עכשיו בשנות ה-90, הוא כתב אחד הדברים האחרונים שלו, אומר, ככל שנחשפים הדוקומנטים הבריטיים בקשר לדבר הזה, מתברר את המרכזיות של המרד בגירוש של הבריטים. ולכן, יש כאן עניין של הזמן, האימפריה הייתה מתמוטטת, אבל היא לא הייתה, הזמן הוא עקרוני, למה בשנת, לא ב-47 היא הייתה מתמוטטת, לא ב-48, כן? היא הייתה, העידן האימפריאלי נגמר. זהו, אולי בזה. אולי בזה, כן. תודה רבה. ההשפעה של הרשתות ודאטה סיינסס. יופי. הוא התייחס בשיחה הזו, הוא התייחס ליחסים בין
סין לארצות הברית, בין ברית המועצות לארצות הברית, בין ברית המועצות לאוקראינה. רוסיה, רוסיה, אוקראינה. אוקיי, יופי, תודה. תודה לכולם, אני מודה לכולם. משה, ממפאיניק. ישר כוח.